השם, אנחנו ממשיכים על מהות הסוכה, ואנחנו נחבר אותה עם פרשת נשוא, שאנחנו בפרשת נשוא, ונמשיך בשיעור של העניינים של הסוכה שלנו, נראה מה מהות הסוכה. אבל בפרשת השבוע שאנחנו קראנו, נכנסנו לעניין ברכת הכהנים, שהיא שורש המשכת אור האלוהות אל עם ישראל. והיא ממש המשך הכוח שניתן לאברהם אבינו עליו השלום. ויהיה ברכה. ברכות מסורות לך. וזכו הכהנים לקבל אליהם את כוח הברכה. אשר נמסר מאברהם ליצחק, מיצחק ליעקב, מיעקב ללוי, מלוי נמשך. בן אחר עד לאהרון הכהן וממנו לזרעו. כמו כה תברכו את בני ישראל, והוא הרמוז אצל אברהם אבינו שאומר ובערכה מברכך, שאותיות מברכך זה מברך כה. סוד השכינה היא נקראת כה. רואים שסוד הברכה הוא נעוץ בסוד הכהונה, והוא מכוח ממש מיעקב אבינו. שאנו רואים שכדי שיזכה יעקב בברכה, היה צורך לקנות את הבכורה. וכל עצמות ומהות הבכורה הוא עניין עבודת המקדש שהוא ניתן לבכורות. לכן יעקב התאמץ מאוד, והוא קנה, הוא קנה מעשיו. למה? עשיו הוא בז לעבודת המקדש. לכן גם לא קיבל את הברכות. כי הבכורה היא שורש לברכה. וברכה ובכורה הם אותם האותיות. ויסוד גדול כאן, שבאמת כשתשוב העבודה לבכורות, הנה גם הברכה תשוב לבכורות. וממנה יתברר שהיא שייכת גם לישראל. והוא מה שמצאינו בגמרא במסכת שבת, שאמר רבי יוסי במסכת שבת, זה לשונו, אמר רבי יוסי, מימי לא עברתי על דברי חבריי. יודע אני בעצמי שאיני כהן. אם אומרים לחבריי, עלי לדוכן, אני עולה. ורבי יוסף בא, הוא מחדש לנו פה חידוש גדול, אומר שהוא לא כהן, אבל אם יבוא החברים שלו ויגידו שיעלה לדוכן ויברך, הוא יברך. הנה, קצת יוכל לעלות אם יש איסור לישראל לברך ברכת כהנים. התוספות שם הוא כותב במקום, אילו היו אומרים לחבריי עלי לדוכן, וכי לא ידע רבי יוסי מה איסור יש בזר העולה לדוכן? אם לא משום ברכה לבטלה של כהנים, אמרה התורה לברך את ישראל. כלומר, אומר התוספות שהאיסור של זר לעלות לדוכן הוא מפני ברכה לבטלה. שהתורה אמרה לכהנים לברך את ישראל. לנו יש הכהנים ברכה מיוחדת לברך את עמו ישראל באהבה. הנה, אם מצד עצמות ישראל לא היה שייכות לברכת כהנים. הרי שהיה דבר חמור מאוד, מפני שהוא כמו בחינת זר הקרב יומת, שעולה למדרגה שאינה שלו. והנה, היות ופנימיות בפנימיות, הרי שישראל שייכים לברכה, מפני שלעתיד תשוב עבודה לבכורות. לפיכך האיסור כעת הוא ברכה לבטלה. ואין בו איסור של בחינת זר הקרב למעלה ממדרגתו. כי בפנימיות הנה זו כן מדרגת ישראל בבחינת הבכורות. ומכל מקום אנחנו רואים בפירוש מיעקב ועשיו, שזאת ברכת כהנים נובע מהבכורה, ועניין הבכורה הוא המקדש,
הרי שמפורש שכוח הברכה נעוץ בעבודת המקדש, לכן ניתן לבחורות. מה אנחנו רואים ברכת כהנים והמועדים? מה פירוש? הנה, אנחנו נמצאים בתקופה זו בשיחותינו סביב המועדים. אנחנו בשבוע שעבר הבאנו את הראייה מפסח, הבאנו על שבועות, שבועות ליום הכיפורים, ליום הכיפורים, בסוכות. אז לפיכך ימשיכו דברינו בעזרת השם בעניין הסוכה מתוך קישור בעזרת השם לפרשת שבוע. הנה באמת אנחנו יודעים שהמועדים בקדושתם נעוץ ממש בסוד המקדש. הם נקראו רגלים על שום העלייה לרגל. והשם מבטא גם את מהות החג, לכן נקראו רגל. להורות שכל מהותם באה מכוח המקדש. לכן באמת עיקר הברכה הוא נעוץ בחגים. שמכוח החגים הקדוש ברוך הוא מברך אותנו. כמו שאנחנו רואים שאנו, שהרגלים, הרגלים הם נקראו אביב, אסיף, קציר, נועדו להביא ברכה בכל התבואה. כמו על חג הסוכות ושמחת בחגיך וכולי, ברכה השם אלוהיך בכל מעשה ידיך ובכל משלוח ידיך, והיית שמח שלוש פעמים בשנה ייראה, כל זכוריך וכולי. כל עניין לא ייראה פניי ריקם. הוא ההודעה לקדוש ברוך הוא על הברכה אשר ברכנו. שלכן אנחנו מביאים לו להורות שהכל ממנו. כלומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. לכן ברכת כהנים היא באה דווקא בהודעה. מה פירוש? לאחר שאנחנו אומרים, הטוב שמך ולך נאה להודות, ואמרנו שיש פה סוד גם כן, ששם קדוש יוצא מהסופי תיבות, כפיתף, שהיא בבחינת כל תברכו, אם תראו, תקחו גם כן את כל תברכו, תראו שיש שם כפיתף, שם קדוש. והוא שם קדוש שבו היכה משה את המצרי, בסוד הברכה לישראל שהיא כללה לבחורי מצרים, כמו יעקב שלקח הברכה לעשיו, ובכך קיללו וניצחו, בסוד אברכה מברכך ומקללך האור. יש שם נגוף ורפו, כמו שלמדנו בישראל, וממקור הברכה באה הכללה לשוננו. ומכל מקום, הנה ברכת כהנים בהודעה, להורות עוצם הברכה שבאה מכוח ההודעה. הנה זה עניין הרגלים, לא יראו פניי ריקם, להודות לשם על אשר גמלנו, שלכן אנחנו נותנים לו ומודים שהכל ממנו יתברך שמו. מה ראינו? נמצא שהמועדים הם שורש הברכה. ובאמת ברכת כהנים מושרשת בשלוש ברכות, שזה יברכך, יאר וישא. ובאמת שלושתנו הם שורש לשלושת הרגלים. שיברכך בסוד הפסח, יאר ובסוד שבועות, וישא בסוד סוכות. נבאר את זה. שיברכך וישמרך הם בחינות גשמיות, ושומר על ישראל בסוד השמירה מהחמץ. מהאויבים, מהרע שתקפו את ישראל ביציאת מצרים. היינו שצריכים הגנה בפני מצרים, כילדים רכים, שהם צריכים שמירה. ויעל ויחונקה, הם שפע התורה והאור.
בסוד שבועות ומתן תורה. וישא השם הוא סוד העננים, ענני הכבוד, שנשאו את ישראל לאלה הכנשר יאיר כינו, שהם סוד כנפי נשארים, אשר עליהם נאמר, וישא אתכם על כנפי נשארים, הם ענני הכבוד, והוא סוד שלום, שהוא סוכת שלום, שפע המאחד את ישראל, ומעמידם להאיר לעולם כולו, ונמצא ברכות כהונה, הם אחד ממש עם הרגלים. עכשיו אנחנו נבוא לענייננו שלנו ונראה עיקר הסוכה מהו, מה אמרנו עיקר הסוכה, האם עניין הסוכה הוא עסקה. הנה, כדי להבין זאת בחסדי שמיים ננסה להתבונן מעט במהות הסוכה אשר פנים רבות לה, ומאמר זה יסודי הוא מפני שהוא מבוא להבנת הרבה הלכות ופרטים בסוכה, שכולם יתפרשו באופנים שונים לפי הבנת מהות הסוכה עצמה. הנה אנחנו רואים שעניין מרכזי בסוכה הוא הסכך, כמו שמבואר במקומות רבים בגמרא ובראשונים, ובאמת הדינים העיקריים של הסוכה הם תלויים בסכך, שצריך שיהיה גידולו מן הארץ, המשנה אומרת לנו שם, שצריך שיהיה גידולו מן הארץ, שלא יקבל תומה, חי הדין של תעשה ולא מן העשוי, הוא חל על הסכך, דווקא, ולא על הדפנות. וכן הדין של צילתה מרובה מחמתה, ואף אמנם שישנם דינים בדפנות, או בעיקר שלא יחסרו דפנות בסוכה, כדוגמת, כמו שראינו, דין שתיים בדפנות, באחת אפילו טפח, בכל מקום אפשר לומר שהוא בעיקר דין הניסח, כדי שיהיה כאן גדר של דירה. כי שכחה בלבד, ללא דפנות, איננה קרויה דירה. אולי ניכר ומהות הסוכה, ובוודאי הסכך. בעזרת השם עוד נגיע במערכת היחסים בין הסכך לדפנות, שמצינו בכך מחלוקת בגמרא ובראשונים, ומהם רואים שיטות שונות ביחס להבנת הסוכה, האם היא הסכך או שכוללת גם את הדפנות, הדפנות. מה עם מהות הצל? סכך, מה זה? כדי לשוחח, כדי לתת צל. מכל מקום, בוודאי שעיקרי ההלכות סוכה הם סביב הסכך, כמו שראינו למעלה. וממילא מובן היטב שהסוכה קשורה מאוד לעניין הסכך, כמו השמות מורים כך שהיא קרויה סוכה. הסכך הוא קרוי בשורש אליה, ולא הדפנות. הנה, אם כן, יש להבין מהו מהות הסוכה. ובאמצעותו נוכל להבין בעזרת השם את מהות הסוכה. הנה הלכה עיקרית מאוד בעניין הסכך, הוא הצל, כמו שאנחנו רואים בדין צילתה מרובה מחמתה, שצריך הצל מרובה בסכך, לכן אנחנו רואים שאין לעשות סוכה בתוך הבית, מפני שצריך להיות צל של סוכה. לכן מקרא מפורש מלמד על מהות סוכה, כמו וסוכה תהיה לצל יומם. לפיכך יש להבין את מהות הצל, כדי להבין אחר כך את מהות הסכך והסוכה. לחאורה, מהות הצל היא תלויה במהות של דבר נוסף, הלא הוא השמש. מה שמכונה בגמרא חמתה, שהרי אין צל ללא שמש, והצל הוא למעשה דבר המתייחש אל השמש שמגן בפניה. כדי שנוכל להבין את עניין הצל, אנחנו צריכים להבין גם את עניין השמש, שכן שניהם יחדיו הם מהווים את המושג סכך.
דבר זה אנחנו רואים בהלכה שאין לעשות את הסוכה בתוך הבית או תחת האילן, שזה מלמד אותנו שצריכה הסוכה להיות בקשר ישיר עם השמיים. ולמעשה עם השמש, שלא יהיה צל על ידי דבר אחר, כדוגמת בית או אילן, אלא צריך דווקא צל הבא מן הסוכה, הרי שצריכה הסוכה לשוחח בפני השמש, ואם אין מגע ישיר בין השמש והסוכה, אין הצל ראוי להיקרא צל סוכה. הסוכה פסולה. נמצא שבאמת יש קשר הדוק בין הצל ובין השמש, ומהות הצל באה מתוך ההקשר של השמש. לפיכך עלינו להתבונן במהות היחס בין הצל ובין השמש, כדי שנוכל להבין את מהות הסכך והסוכה. יש לנו כאן שבעה דברים שאנחנו קוראים לזה מהות. נתנו בהם סימנים. מהות ראשונה היא ההגנה מפני מזיקים. אתם תבינו, הגנה מפני מזיקים. ואנחנו נראה מהות שנייה עד שבעה מהויות. שהם כנגד שבעה אושפזין. ובלי נדר, בלי נדר, נוכל לעשות מזה איזה ספרון לסוכה, שכל יום נוכל לקרוא בתוך הסוכה את המהות של האושפיזה שלו. אם תוספת למה שעשו חכמים עם המהות, ובעזרת השם, יהיה כל יום נבין יותר איפה אנחנו בכלל, מה אנחנו מקיימים, מה אנחנו עושים. עכשיו, מהות ראשונה. שמש זה סכנה, צל זה הגנה. מה רוצה לומר? הנה באמת אפשר להביט על השמש בשתי בחינות. הבחינה האחת היא שאנחנו רואים את השמש כדבר מסוכן. כלומר, ואין נסתר מחמתו, שצריך לשמר מחום השמש. כדברי הגמרא בכתובות, במובן זה השמש מבטאת את הסכנה שבחוץ, סכנת יובס, שריפה, הצל שוחח ומגן מפני הפגעים. אם נרחיב את המושג שמש, הרי שבאופן פנימי נמשלו אומות העולם לחמה וישראל ללבנה, ובמובן זה הרי שהשמש מבטאת את כל הסכנות כולם, הן של השמש הקופחת, הן של אומות העולם, התוקפים את ישראל ומנסים לפגוע בנו. אכן מצינו שהיו ענני הכבוד במדבר, שוחחים ומגנים על ישראל מפני אומות העולם. כאומרו על המלך, אומר שמה, שהיה תוקף את מי שהיה ענן פולטו. וכן היה עמוד האש חוצץ בין ישראל ומצרים. ולא קרה בזה זה כל הלילה. לפי זה נראה את המהות הצל והסוכה. ומבצר הגנה לישראל מפני האויבים. אין אומות העולם לטאטה, אין שריהם וכוחות הטומאה מלמעלה. כדוגמת היצר הרע וכוחות הארס המקולקלים שמנסים לסחוף את האדם אחריהם, ואין השמש הגשמית הקופחת על האדם ומצרה לו. סוכה היא הגנה של הקדוש ברוך הוא על בניו. נמצא שבאופן ראשון יכולים אנחנו להביט על הסוכה כהגנה מפני הפגעים הרעים. במובן זה, כל מי שמחוץ לסוכה הוא הסכנות שבעולם הזה. הסוכה היא האקלים הבטוח שהקדוש ברוך הוא הכין לבניו. להיות יושבים בסתר עליון, מתלוננים בצל שדי, מוגנים מפני כל מרעים בישים ויושבים שקטים ושעננים. במובן זה הסוכה היא עניין הביטחון בשם, להיות בטוחים ושעונים עליו, בעברתו יעש החלך ותחת כנפיו תחסה.
לא תראה מפחד לילה, מחי שאוף יומה, מדבר באופן יהלוך, מכתב יחדות צהריים. וכן מבואר בחזה שעסוקה עניין הגנה בפני המזיקין, באומרו, זה שאמר הכתוב, אומר, אלוקים אדוני עוז ישועתי סקות על ירושי ביום נשק. ככה אומר לנו דוד המלך בתהילים קופמם. אמר לי בפנחס הכהן בן חמה, ואיתה היו ישראל כשהיו אוכלוסין של פרו זורקים חיסים, אלא שהקיפן הקדוש ברוך הוא בענני כבוד וסיכך עליהם, ולא היו מזיקים אותם. שנאמר, וענני עומד עליהם. ככה אומר לנו משה רבנו בספר במדבר. לכן נאמר סקות על ירושי ביום נשק. דבר אחר, סקות על ירושי ביום נשק. אמר הבורא עולם, אף אני עתיד לבוא, עתידים כל האומות להיכנס על ארץ ישראל ולעשות מלחמה עמהם. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. כך אומר לנו הנביא זכריה. ומה הקדוש ברוך הוא עושה? יוצא ונלחם עם הגויים, שנאמר, ויצא אדוני וילחם בגויים ההם. כיוצא בדבר הזה, ראינו בתיקוני הזוהר, שמגביל את הסוכה לבחינת האם הרובצת על האפרוחים, להגן ולסכך עליהם. והתיקונים מלמד שהבנים רמוזים בלולב ובניו, שהם תחת הסכך שלהם, המגינה עליהם, וזה לשונו של הזוהר, אומר הזוהר, על כן דיציפורדה איתמר, וסוכה תהיה לצל יומם וכו'. היא לשון סכך שמשחכת באימה על בניה, אפרוחים דילה צלחת הדסים וטרי בדי ערבות ולולב. או בסים, דיינו אתרוגים, לכל חד שיעורי הקבצה. ואילן דרשימים ביון, כתיב עליי, ולא תיקח חיים על הבנים. דתלת הדסים, רמסים לתלת הבהן. תרי בדי ערבות לתרי נבריה קשות. לולב צדיק, כתמר יפרח. אתרוג רמיז לשכינה. סוכה רמיזה לאמה המשחכת עליו. העינון תמניה לקבל שם הוויה בעדנות, שהם שמונה אותיות, בי חושבון סוכה, כבב הס, סוכה. זאת אומרת, כבב זה שם הוויה, היי סמך זה שם עדנות. גם סוכה ומצה הם שמירה על ישראל בעת לידתם. אם זוהי הבחינה הראשונה של השמש, כעניין של סכנה, כמו שדיברנו, היא משולה לאומות העולם, המצרים לישראל, עצנו הגנה מפני השמש והסכנות, היא השמירה האלאית על ישראל עמו. הנה באמת מצינו לכך התייחסות המתארת ישראל, היוצאים ממצרים כחלשים, ילדים רכים, שעדיין לא גדלו ופיתחו את כוחם ללחום ברע העולמי. לפיכך, הם צריכים הם להגנה, וזאת הייתה מטרת הסוכות. לשמור על ישראל שאך עכשיו נולד, עד יגדל ויוכל לצאת החוצה ללחום ברע ובכוחות הטומאה. הנה במובן זה הסוכה דומה גם היא למצה שאנחנו אוכלים בפסח, שהיא נעמה דאסמתה. אז אנחנו מברכים על אכילת מצה, ושם זו המצפה שדנעמה דאסמתה, לחם הרפואה. שבא לרפא את ישראל משיבוד מצרים. כן המצה והסוכה, שניהם מבחינות רפואה, לתחלואים שנדבקו בישראל. המצה היא בבחינת האוכל הבריא, והסוכה בבחינת המגורים הבריאים, שאכן החולה הוא תמיד זקוק גם למזון בריא, וגם לסביבה סטרילית שתחזקו ותגן אותו מפני הפגעים הרעים. הסוכה והמצה, שניהם יעדיו באו בצאת בני ישראל מארץ מצרים כדי לחזק את ישראל ולהבריא את נשמותיהם. המצה היא נעמה
והאמונה, והסוכה היא צילה והאמונה. שניהם מחדירים את האמונה בקדוש ברוך הוא. שניהם מחברים את ישראל לאביהם שבשמיים, ומעצימים מאוד את הדבקות בו יתברך. את האמונה והקרבה אליו. המסע היא בבחינת אור פנימי, מאכל הנכנס ומשריש את עוצם האמונה, והסוכה היא בבחינת אור מקיף. מגורים הסובבים את האדם ומכניסים אותו לתוך אטמוספירה של קדושה, מציאות נבדלת ועליונה, שכולה כבוד השם והדר גאונו, מרחב של אמונה ודבקות אלוקית. אני אמרתי בדרושים אחרים, במקומות אחרים, שראיתי בספרים, שהסוכה היא כמו מקווה. כשאנחנו נכנסים לתוך המקווה, אז כל כולנו ורובנו בתוך המים, ואז כשאנחנו יוצאים, אנחנו יוצאים מתוארים, טהור. אותו דבר, מי שנכנס לסוכה, הוא מקבל את אותם האורות המקיפים של המקווה. אם קבל או נקבל. הקשר בין הסוכות ופסח, לאור זאת מובן היטב הסמיכות של פסח וסוכות. עובדה, היות הסוכה היא זכר ליציאת מצרים, הסוכה גם היא חלק מהותי מיציאת מצרים, מהיציאה משעבוד העמוק למצרים, ומחנה הכפירה אשר שם, האוויר הסך של האמונה של התגלות האלאית. היא נשמת פסח ונשמת סוכות, ושניהם כאחד באים להמשיך אור זה על נשמות ישראל. כפי שמלמד הזוהר הקדוש, שהישיבה בסוכה היא הושבת הנשמה בצל האלוהות. אין זה רק צל אל הגוף, כמו שהמצה איננה רק מזון אליו. נשיפת הגוף בסוכה פועלת לאלה להושיב את הנשמה בצל השם יתברך. בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי. בצילו חימדתי וישבתי זה סוכות, שפע אלוהות, להבריא את הנשמה, ופריו מתוק לחיקי זה פסח, מאכל האמונה, להעצים את כוחה של הנשמה, לחזקה, לצאת ממעשרי השעבוד, לכל גורם חיצוני המחליש את כוחה ומדכאה. כך אומר הזוהר על צל הסוכה. המבריא ומגן על הנשמה, ולא רק על הגוף, וזה לשונו. וסוכה תהיה לצל יומם, מביא את הפסוק מהנביא ישעיה, וסכך בעינן, על סכך מדברים, וסכך היא תביט לצל, דית מרבה בצל שדי תלונן, ולא בצל סכת אדיות. דאגין על גופה משמשה, אני אפרש את זה, אלא צל להגנה על נשמתה, בצילו חימדתי וישבתי, כאשר אמרנו בצילו נחיה בגויים, צל עם מם סתומה, היא צלם, והתמרבח בצלם איתה לחיש. סוד הרצף הפנימי מניסן עד תשרי, לאור זאת יש לשאול, מדוע חג הסוכות נמצא דווקא בחודש השביעי, ולא בניסן, בזמן היציאה ממצרים. הנה באמת העניין של הסוכה ככוח שמבריא את הנשמות, איננו קשור רק לפסח, אלא מתחדש בכל שנה, גם כן בבחינת החודש השביעי. ביור העניין הוא, שנעדו הדבר שהחודש הזה, החודש השביעי, הוא חודש הרחמים והסליחות, הוא חודש התיקון של חטא הקדמוני, חודש של התארות מכל זוהמה וקלקול, ובאמת הוא גם נעוץ וקשור לפסח. הן מפני שמגמת חגי תשרי וחג הפסח אחד הם, באשר כולם סובבים סביב תיקון החטא הקדמוני. אין מפני שבאמת עיקר מלאכת התשובה והתיקון של החודש השביעי נמשך ובא מפסח. שכן, הרי כל עניין אלול תשרי עד יום הכיפורים
הם 40 היום שהיה משה בהר לקבל לוחות שניים, שהם תשובה ותיקון גם כן לחטא העגל, ששם היא הנפילה לאחר קבלת הלוחות הראשונים, שהם היו הלב והשורש של יציאת מצרים. שאנו רואים, אנו קשר רציף ומתמשך, שהתחיל ביציאת מצרים, במשך ספירת העומר, כמו שלמדנו, עד אשר עמדו רגלינו בהר סיני וקיבלנו תורה בשבועות. ולאחר 40 יום מוריד משה את הלוחות לעם. בי"ז בתמוז, והעם חטא בעגל. ושב משה למרום, ומראש חודש אלול עד יום הכיפורים, הוא פעל בכל עוז לכפר על ישראל ולהשיבם למדרגה שהיו בה ביציאת מצרים בעד שבועות. נמצא שיום הכיפורים מסתיים בבחינת החזרת ישראל למצב המתוקן של שבועות, שהוא תחליף בסיומת יציאת מצרים. כמו שידוע שעיקר החירות שהוא מהות יציאת מצרים, הנה היה בשבועות. כאומרו חרות על הלוחות, אל תקרא חרות אלא חירות. שעיקר החירות הופיע בהר סיני. ורק אז יכולנו לקלוט שיצאנו משיבוד מצרים והתייחסנו אליו יתברך. כאומרו אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. שעד אז לא הבשילה בישראל המדרגה של התייחסות לשם אלוהינו, שהוא המוציאנו והוא מלכנו. נמצא שסיומת יציאת מצרים היה בשבועות דווקא, ונמצא ששבועות הוא שלימות יציאת מצרים בפסח. יום הכיפורים והחודש השביעי הוא תיקון הנפילה בעגל. הנה נמצא שכל מהות חודש השביעי, אלול ותשרי, הוא עניין תיקון החטא, והשבת ישראל אל המדרגה השלמה שהייתה ביציאת מצרים והתגלתה בשלמותה בשבועות. אף שבאמת עדיין לא חזרנו למדרגה של השלמה של השבועות, שבשבועות פסקה זו המתן של ישראל וקיבלנו לוחות ראשונים שהם דרגה עליונה שלא ראיתה דאצילות, שכולו טהור בקודש, הנה עדיין לא שרנו משם, שעדיין יש בנו יצר הרע וזוהמת הנחש, ואנחנו עדיין בבחינת לוחות שניים, עוד לא שרנו למדרגה של קודם חטא העגל. כל הדורות הולכים ומתקנים חטא זה. כאומרו ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, כדברי הגמרא שאין כל ייסורים לישראל שאין בהם מעט מייסורים על חטא העגל. ובהתקן החטא הזה, נשוב למדרגת אדם הראשון לפני החטא, ונתעלה לאלה לאלה, בעזרת השם. אם כן, עדיין לא נסתיימה מלאכת התיקון של החטא, ועניין עבודתנו בכל שנה ושנה, בימי אלול וחודש תשרי, לשוב ולתקן את החטא עד יום הכיפורים, שהוא בבחינת השלמת התיקון של אותה השנה. היינו שתיקון החטא נחלק לשנים רבות מאוד, וכל שנה אנחנו מתקנים חלק מן החטא, וחלק זה נשלם ומזכח מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. וביום הכיפורים מתברר לגמרי מהזוהמה ועולה לאלה לאלה בשורשו העליון, בנשמת ישראל השלמה. לפי כך מביאים אנחנו גם כן שעיר לעזאזל, שהוא בקרת תיקון חטא העגל, וכך כל שנה ושנה. מיום שעלה משה למרום, הנה עומדים ישראל ומתקנים חלק כחלק, נקודה ונקודה, ובכל שנה משלימים לברר פרט אחד בנשמות ישראל, באור השכינה, ומזכחים את הזוהמה של הנחש. וכל חלק מושלמת התבררותו מהזוהמה ביום הכיפורים, מן דוגמה של שבועות.
עד שבמילת הכיפורים אנחנו אומרים שם שבע פעמים אדוני הוא האלוקים, דוגמת ההתגלות של מעמד הר סיני, כאומרו על יום המעמד, אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד, מן השמיים ישמעך את קולו, ודבריו שמעת מתוך האש. אם נמצא שבכל שנה ושנה פועלים באלול ותשרי, להחזיר את ישראל למדרגת יום שבועות, שהוא שלימות מדרגת הפסח. נמצא שהחודש השביעי הוא עניין הפסח ממש, שהוא עניין תיקון של חטא העגל, שהפיל את ישראל ממדרגת שבועות, וביום הכיפורים אנחנו משלימים עניין זה, ומחזירים את ישראל למדרגה האצילית של שבועות. כל שנה בחלק אחד מפרטי שיעור קומת השכינה, כמו שידוע בסדר הבירורים, בבחינת הזמנים, כמבואה מדברי רבנו הרשש, עליו השלום, עד שיושלם הבירור לגמרי, ותופיע הרד זיירד האדם קדמה, כגודם החטא, במדרגת לוחות ראשונים, בהתגלות קודש קודשים עצומה, שאין הפה יכול לשערה. ניסן ותשרי הם חטא הדם הראשון וחטא העגל. הנה נמצא קשר הדוק, דבוק ומאוחד בין החודש השביעי ובין הפסח, ששניהם ממש שייכים לאותה בחינה ומדרגה רוחנית, אלא שהפסח הוא בבחינת המדרגה הראשונית, לפני הנפילה בעגל. ואילו החודש השביעי הוא מבחינת תיקון המדרגה הזאת, ולאחר שנתקלקלה בעגל, ובאמת גם, הפסח הוא מבחינת התיקון, אלא שהפסח בשיבוד מצרים הוא מכוון לחטא אדם הראשון, כפי שמובן בספרים הקדושים. ואילו החודש השביעי מכוון לתיקון חטא העגל, מבחינת 40 יום של משה בהר סיני. ובאמת שני חטאים אלו אחד הם, מבחינת אחת להם כנודע. נמצא שבאמת הפסח והחודש השביעי אחד ממש הם. לכן שניהם נקראו ראשים, ראש השנה. והפסח שהוא ראש השנה לישראל. והאחד בסוד ראש השנה במחשבה, והשני הוא בסוד ראש השנה במעשה. ורבי אליעזר ורבי יהושע, הלוא הם נחלקו בדבר. הנה בשורש העניין אחד הם. אלו דברי אלוהים חיים, ושניהם עולים למקום עליון אחד ממש. נמצא שגם בחודש השביעי אנחנו בבחינת ייסורים לתקן את החטא, ומעין בדוגמת שיבוט מצרים, שנועד למרק את ישראל מהחטא הקדמוני. ולאחריו היינו בבחינת חולים, לאחר ייסורי מירוק, לכן הוצרחנו למצא. והנה, כי כן הדבר בנוגע לימים נוראים, שהם בבחינת ימי דין, שהם בבחינת ייסורים ומירוק, לכן יש בו צום ביום הכיפורים, טענו את נפשותיכם, כדי שנוכל לתאר עצמנו מכל זוהמה, ולשוב להיות כמלאכים. והוא סוד התענית, וחמשת עינויים שמכוונים לתאר את ישראל מכל טומאה. סוד ההבדל בין כיפור לשבועות, תראו דבר יפה רבותיי, זה דבר עמוק מאוד. אבל בסוד ההבדל בין שבועות ובין יום הכיפורים, שהנה ידוע בכוונות, לידיכם, כן, שבשבועות מאיר אור עצום ממש בתחילת החג בכניסתו. בסוד הארת הכתר, הארת הדיקנה, הוא מאיר לעולם, הוא עצום מאוד, לילה לילה כבר מההתחלה של היום, של שבועות. אף שישנם עוד עליות, בסוד הלימוד בלילה, התבילה במקווה, שחרית ומוסף, הנה מכל מקום עצמות האור מאיר כבר מרשע ממש, תכף מהתחלת כניסת החג. ואינו הולך ועולה בסדר המדרגות, מתפילה לתפילה ומזמן לזמן בתוך החג.
מפני שבשבועות אנחנו כבר מוכנים ממש אל ההערה העליונה. לאחר ימי הספירה של העומר, הזדכחנו, התארנו, כל יום אנחנו היינו אומרים, בזכות הספירה הזאת, שהיא כנגד זה וזה, מידה זו וזו, תתאר נפשנו מהקליפות ומהתאומה. עד שהגענו למעמד הר סיני, הופיע עלינו השם בקולות וברקים, באור הכתר העליון לאלה לאלה ממש. לעומת זאת, נודע בכוונות עניין סדר העליות ביום הכיפורים. שהוא הולך ועולה לאט לאט. השכינה הולכת ומטפסת ועולה מאחל לאחל ומאור לאור ומקודש לקודש קודשים. במשך סדרי התפילות שיש לנו ביום הכיפורים, שברבית עולה בחינה אחת, בשחרית מוסיפה ועולה, במוסף עוד, במנחה עוד, עד תכלית העלייה בנעילה, שאז מגיעה להיות נוגעת מעט מבחינת הארת הכתר בתכלית נעילת הכיפורים. היא נמצא הבדל גדול בין שבועות וכיפורים. שבשבועות האור מפסיע בבת אחת, בשפע עליון מאוד, ואינו הולך ועולה ממדרגה אחר מדרגה. מה שאין כן ביום הכיפורים, שכל היום הוא סדר של עלייה, קומה אחר קומה, עד שעת הנעילה שמגיעה לתכלית רום מעלתה העליונה. הנה שורש עניין הוא שיום הכיפורים הוא יום של תיקון, מבחינת עימוי ותפילה, אלא שהוא פלאי בעליון מאוד, עד שביום אחד אנחנו מתקנים מאוד מאוד, בחינות רבות ועצומות מאוד. לכן, היות והוא יום של תיקון, לפיכך יש בו סדר של עלייה, מדרגה אחר מדרגה. כי כל שעה ושעה של עינוי תפילה, הנה עולה השכינה כנגדנו עוד ועוד. והיות והתיקון הוא עצום וגדול, הסליחה היא רבה מאוד מאוד מאוד. כי יום אדיר בימי שנה בו, ובוקץ ומחילה וסליחה לישראל. לפיכך הנה כל שנה של עילוי ביום הכיפורים, הוא פועל לאלה לאלה מאוד מאוד, כדוגמת ימים רבים של תחינות ובקשה ומחילה. ולכן העילוי הוא עצום, שהשכינה עולה ממש מתתה לאלה, עד רום המעלות, ביום אחד בלבד, יום אדיר בימי שנה, והוא פלא עצום, עד אחד מגעת פעולת יום הכיפורים, בתיקון שורש השורשים של נשמת ישראל, ועוצם מעלתם העליונה הולכת ויוצאת מכל הקליפות והזוהמות, ומתגלית בתפארת קומתה ויופייה, בנעילת שער, בעת היותה חמדת קודש קודשים, ראיה נחשקת אל דודה, באהבה רבה, יפק הלבנה, ברק החמה, עד שמרוב יופייה ומתוקותה וחמדתה בעת הנעילה, הנה, חושק המלך בה, ומכניסה שבעת ימים אל ביתו, אל חופתו, הביאני המלך חדרה, מתי? בימי הסוכה. ימי נועם ועדן אהבת דודים את כלולות, כדוגמת חסד נעורים אשר במדבר, כן מתחדש בכל שנה, כחתן יקהן פאר וככלה תעדי כליה. בעוצם אהבתם זה לזה, ראו חיבתם לפני המקום. ולכן, הדבר ביום הכיפורים, שהוא יום תיקון, לכן יש בו עליות בלתי פוסקות. מה שאין כן בחג השבועות, שהוא מתוקן ועומד, לפיכך בועג האור תכף בכניסת החג, וזוהר בזוהרו העליון בנצח חמה, ומאיר הכתר בבוקר בבוקר,
ואינו ממתין עד שעת הארבעים. כי ביום שמחה, שמחות, היא ותשמחני, יום קדוש עליון, שבו אנו מתוקנים ועומדים. מה שאין כן ביום הכיפורים, שעצמותו מקוונת אל בחינת התיקון להשיב את ישראל למדרגתם העליונה, לכן יש בו שעיבוד ותבחינה, ויעבור השם על פניו, שאנחנו אומרים 26 פעמים את, את, את י"ג על מידות, ויעבור השם. מידות עליונים המתעוררים להעריק רחמים וסליחות לישראל, לתת, להתם פשע ולחטות ולחלות חטאת ולחשוב לא ברחמים עליונים, לצחצח נשמות ישראל ואור צחצחות ולהשיבם למעלתם. מצה וסוכה זה רפואה לאחר העינוי. הנה נמצא שיום הכיפורים יש בו מעין דוגמה לבחינת שעיבוד מצרים, שכן כל מהות השעיבוד במצרים היה בבחינת כור הברזל, לתאר את הנשמות מחלאת החטא. כדברי רבנו הארי ז"ל הקדוש במהות שעיבוד מצרים, שנועד לנקות זוהמת החטא הקדמוני מנשמות ישראל, ובמובן זה פלאות של יום הכיפורים, הנה פועל ביום עינוי אחד, כמו בבחינת שעיבוד ארוך וגדול, ועל ידי עינוי זה, יחד עם כללות עשרת ימי תשובה, שהם בבחינת עינוי ודין, הנה הם נחשבים כמו ימי שעיבוד ומירוק, לנקותנו מכל זוהמת חטא העגל, וכל חטאי האדם, וניגת אומתם. הנה נמצא שבסיומת יום זה, אנחנו כמו חולים שעברו טיפול רפואי חזק, עד שנעשינו חלושים מחמת הטיפול. כדוגמת מה שכתוב בזוהר הקדוש על ישראל היוצאים ממצרים, שהם חלושי כוח, מחמת עוצם השעיבוד. כן, לאחר יום הכיפורים, אנחנו בחינת חלושים ותשושים. לא אכלנו, לא שתינו, כל היום זה עבודה קשה מאוד. לאחר מלאכת העינוי והזיכור שהיו מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, שאנחנו אומרים את הסליחות יום יום, ימי תשובה ותחנון, זיכוך והתארות, לפיכך באים ימי שמחה, ימי הבראה, חיזוק לגופותינו ולנשמותינו, לחזקנו ולאהבתנו במזון חזק ובריא, שאיפת אור של שמחת חסדים, למען יש לימים ואיתנים בכל כוחנו, טהורים וחזקים, נקיים ומלאי חיים. שסוד הטהרה והנקיות בא בימי הזיכוך, ימי מידת הגבורה שמורות תחת ראשי בימים נוראים, וסוד השמחה והחיות, רעננות הכוחות ובריאותם הטבעית, הם באים באמת מבחינת ימי החסדים, ימי השמחה של סוכות, ימי העלמין וימי לא תחבקני. מדים, סוד הסוכה, שהיא בבחינת כוח ההבראה, כמו שראינו זאת לאל בבחינת אברהם משעבוד מצרים, אם יכן הדבר שיש בו אברהם מהעינוי של יום הכיפורים. שאפו כיוון ללחום בזוהמה שאחז בנו, ולאחריו צריכים אנחנו לימי הבראה, וכל דיבר בעניין רבנו הקדוש רבי חיים הכהן מארם צובא, וזה לשונו. ולכן באה מצוות הסוכה. אחר מעשה יום הכיפורים שהיינו חולים מתחלואי הנפש, ובאה רפואת הסליחה, ולכן לעברות נשמותינו שהן חלושות כדמיון הגוף שנתרפא, שצריך שמירה מעולה ומשקים, וצריך משקה שמחזק, כך ציווה אותנו הרופא הרחמן התברך, מצוות אלו לחזק בריאות נשמותינו, שהוא תיקון עצמו לחטא אדם הראשון שנברא בראש השנה ונידון וסלח לו הקדוש ברוך הוא בצד מה, והנשאר מאותו אבון נתקן על ידינו, ולא אריך בזה.
הנה רבנו, רבי חיים הכהן, דיבר בעניין זה שיום הכיפורים הוא תיקון חטא אדם הראשון, ואנו אומרים שהוא תיקון חטא העגל, הכל אחד ממש, שבאמת בדקדוק, הנה שיבוד מצרים היה תיקון חטא הקטמוני, אלא שחטא העגל החזרנו למצב המקולקל, ויום הכיפורים בא לסלוח לישראל על העגל, כמו שמצינו אצל משה רבנו, וכל שנה ושנה נעשה דוגמת הפעם הראשונה, הוא עם משה פער, אלא שמכל מקום מנה השורש הכל הוא החטא הקדמוני, וחטא העגל השיבנו אליו, ממנו נכון אומר שאנו מתקנים ביום הכיפורים את החטא הקדמוני, והכל הוא אחד. זו מהות ראשונה שאמרנו, שם נשתה, נשיב ונמשיך את המהות השנייה עד השביעית. ברוך אתה אומר למחרם שהכל יד ברוך. תנו לו לשתות, אתה רוצה לשתות, דבר. רבותיי, אנחנו נתחיל במהות שנייה, שהוא מסך בפני האור,
מי שישים לב על הדברים האלה, אנחנו קצת ניכנס לעובי הקורה של הקבלה טיפה. אני מבטיח לכם שאתם, כמו כל פעם, אתם תבינו את מה שנאמר פה, בפרט שיש פעם אנשים, ברוך השם, שהם יודעי חן, שהשם ישמור אותם הלאה, אז אנחנו רוצים תשומת לב על הדברים, אז אתם תבינו, שלא יהיה לכם דבר שהוא שבור. לאט לאט אנחנו ניכנס לזה, לא ניכנס לבת אחד. כל דבר שאדם רוצה לעשות, יעשה את זה לאט לאט כדי שלא היצר הרע לא יתקנה בו. מהות שנייה זה מסך האור. שמש, אור אלוהות, סוכה, צמצום האור. תראו רבותיי, בשיחות האלה שאנחנו נביא גם כן דבר בהיפוכו, אבל אל תיבהלו בזה, מפני שצריכים להביא את הדברים בהיפוכם גם כן, אז אנחנו נבין את המהות עד כדי כך בזאת השם, שמלך המשיח אחר כך יבוא ויגלנו את המהות היותר נסתרת בזה. אם כן, ראינו את הבחינה הראשונה של הסוכה, אשר צל הסוכה הוא בבחינת ההגנה מן השמש, שעניין הפגעים רעים שסובבים אותנו, והנה עניין שונה לגמרי הוא במה שמצינו דבר נוסף בשמש, אשר היא כביכול משל אל אור הקדוש ברוך הוא הגדול, אור קודשה בריחו. במובן זה, הנה השמש היא אור השם הגדול, והצל הוא בחינת הצמצום וההסתרה, שמתאים את אור השמש ליכולת הקיבול שלנו. כי לא איראני האדם החי, אין מי שיעמוד מרוב עוצם תוקף אורו הגדול. לפיכך צריכים אנחנו צמצום של אור. מבחינת מסך המבדיל בינינו ובין האור הגדול וממשיכו אלינו בצורה ממותקת ומותאמת. וזה דבר טוב, הלימוד הזה שאנחנו לומדים פה ליהודי הקבלה, שהם יבינו על מה שהם לומדים, אז יראו איך שהדברים הולכים ככה מהגשמיות אל הרוחניות בדברים נפלאים. הוא אשר אמר הכתוב, כי שמש הוא מגן השם אלוהים. היינו שהיחס בין שם הוויה אור קודשה ברוחו ובין שם אלוהים הוא בבחינת צמצום האור. הוא היחס בין השמש והמגן שלה. אשר המגן מבסט את האור בהתאמה אל המקבלים, כן שם אלוהים מצמצם תוקפו וגבורתו של שם הוויה. למען יוכלו העולמות לקבל אורו, ולא יתמוססו מרוב זיבו וזוהרו אשר אין נסתר מחמתו. לא דברים אלו נוכל להבין שעניין הסוכה והצל הוא בבחינת התאמה שלנו אל אור הקדוש ברוך הוא, בבחינת צמצום האור בהתאמתו אל המקבלים. ובאמת מצינו במדרש שהסוכה משמשת כהגנה מפני השמש העתידית, שהקדוש ברוך הוא עתיד להוציא שמש מנרתיקה. ביום בו יוציא הקדוש ברוך הוא את החמה מנרתיקה, את השמש מהמגן, ויהיה תוקף האור כל כך בוהק, עד שיכלו כל עושי הרשעה, ובעוצם האור שלא יוכלו לעמוד בפניו. וכך אמרו לנו גם חכמים, לפיכך הקדוש ברוך הוא עתיד לנחמם, דכתי בסוכה תהיה לצל יומם, אמר יבי לבי, כל מי שמקיים מצוות סוכה בעולם הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, קיים מצוות סוכה בעולם הזה, אני מסיח עליו מחמתו של יום הבא. לעתיד לבוא, מה הקדוש ברוך הוא עושה? בולע השמיים, הללו, כמו שנאמר, וניגולו כספר השמיים, כך אומר לנו הנביא ישעיה,
ומוציאו מתוך נרתיקו, והוא יוצא על תקופתו ופורע מן הרשעים, שנאמר, כי הנה יום בא בוער כתנור, והיו כל זידים וכל עושי הרשעה, קש ולעת וליית אותם, היום הבא אשר לא יעזוב להם שורש בענף. כך אומר לנו גם הנביא מלאכי. באותה שעה הקדוש ברוך הוא עושה סוכה לצדיקים ומשמרים אותם לתוכה, שנאמר, כי יצפנני ביום סוכו, ביום ריאסתירני, וכן סוכה תהיה לצל יומם, מחורת מחמתו של יום. חמה מנרתיקה. אתם יודעים שהיה, ראיתי את זה בשנים קודמות, שהיה איזה פירוש שאין לחמה נרתיק, ככה היו אומרים הפילוסופים, האסטרונומים הזה, שאין נרתיק לחמה. עד שנתגלה להם הדבר באיזושהי צורה מיקרוסקופית כזאת, שאני לא מבין בזה, שבאמת החמה היא נמצאת בתוך נרתיק. אבל זה כבר גילו לנו רבותינו, שהוא מוציא חמה מנרתיקה. אבל צריכים לקרוא, אז יודעים שיש נרתיק לחמה. זה דרך אגב, זה דרך אגב של השיעור. אנחנו עומדים בעניין של חמה מנרתיקה, גילוי חמה מנרתיקה, ומשל הוא אל התגלות האלוהית לעתיד לבוא. ביום לא יכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. שככה עשה הקדוש ברוך הוא בעולמו. שלישית, כל אוילים מורו ונוכחותו הרבה, הוא מתגלה בהסתר וצמצום, כאומרו, אכן אתה אל מסתתר, ולעתיד לבוא יהיה מסיר הכינויים והלבושים המסתירים על תוקף אורו, ויהיה מתגלה בבהירות רבה. והנה ישראל עם כרובו, הם אשר יש להם הכוח לעמוד בהיכל המלך, שהם הכינו עצמם וכלי השגתם אל תוקף גילוי האלוהות לעתיד לבוא. והוא בחינת אור השכינה, אור הסוכה, שבחינת הכלים להלבשת תוקף האור ולהשגתו. מה שאין כן הוא מאותו עולם, אשר אין להם חלק בעניו באלוהי ישראל, ממילא אינם יכולים לעמוד ברוב טובה. והשמש המהירה לישראל תהיה עץ שורפת עליהם, כמשל העטלף, אשר הוא שאל את התרנגול, מתי יהיה הבוקר. השיב לתרנגול, שאין לו לחכות לכך, כי האור לצדיקים הוא אש שורף לרשעים, ושמש צדקה מרפא, הוא הכוח הבוער כתנור. הסוכה זה מסך. נמצא שאור הסוכה הוא בבחינת צמצום האור והטעמתו ליכולת המקבלים, והשמש הוא בבחינת תוקף האור בלי לבושים וצמצומים. כך עולה מדברי המדרש. והגמרא בעניין ימות הגאולה, שתתגלה חמה בגבורתה, ומשל לגילוי אור קודשה ברוך הוא, שיתגלה לעתיד לבוא. כך מצאינו גם בדברי רבנו הארי הקדוש, שהסוכה היא בחינת מסך החוצץ בפני האור הגדול, וזה לשונו מספר הליקוטים בפרשת כי תשא. דע, כי קודם שנברא העולם, היה הוא ושמו לבד, שהוא אין סוף, ואין לו שם ידוע, כי סובל כל השמות. ואחר בריאת העולמות, קראו אותו הוויה, שם השם. וזה השם הוא המסך. ובאידרא רבה, כראו רבי שמעון, פרסה. מה זה פרסה? והוא שפורס סוכת מסך, שלא להשיג שום בריאה באין סוף התברך, ומילת פרסה, פי רש סמך א', כי שם זה הוא פורש ומסכך. עוד כתב רבנו הארי ז"ל, בביאור ברכת השכיבנו בשבת קודש, מה אנחנו אומרים? שאנו אומרים, ופרוס עלינו סוכת שלומך.
הוא ביאר בו במצוות הסוכה, וזה לשונו, אם תראו בשאר הכוונות, דרוש תוספת שבת שמה, וזה מה שאמר, בעניין סכך הסוכה, כי לכתחילה צריך שלא יהיה מעובה כמין בית, עד שאין הכוכבים נראים מתוכה, אבל צריך שיתראו האורות, האם דרך הנקבים של המסך, ההוא כאין כוכבים. הנה מתבהר עניין ופירת ופירוס סוכות וכו'. הוסיף בעניין זה בשאר ההקדמות, וזה לשונו. הוא אומר, סוד מצוות הסוכה, וזהו סוד מצוות הסוכה, כי הסכך שבה הוא סוד המסך הנזכר, לכן צריך שלא יהיה כל כך מעובה, וצריך שיתראו מתוכה הכוכבים והמזלות, והם בבחינת האורות העליונות, שבהכרח מהירים ועוברים ניצוצותיהם למטה בהכרח. אנחנו רואים בפירוש הסוכה היא בבחינת מגן ומסך בפני האור. האורות העליונים נמשכים ובאים בקרבו בהתאמה אל מציאות התחתונים. במובן זה ידוע שקודם שנברא העולם היה הכל אור פשוט, אור אינסוף, הסברנו את זה לא פעם אחת. ומרוב עיקותו לא יכלו העולמות להתאבות עד שצמצם עצמו וקביח על פינה מקום מתוקף האור, למען יכלו העולמות להתאבות בבחינת מקום זה. המכונה החלל הפנוי, הנה ידוע בסוד הצמצום, שהוא כאין פריסת מסך להגן בפני האור העצום, והוא כדמיון חומה בפני מימי האוקיינוס האדירים, אשר סובבים ומגינים עלי קטן, שיוכלו בני אדם לחיות בו. כן כביכול, כוח הצמצום, הנה הוא מבחינת הוויה ומציאות ממשית, העומדת בפני האור העצום, אור אינסוף, וכביכול בולמת אותו ברוב שפעו, שלא יהיה מוחק את העולמות שנאצלו ונבראו בתוך החלל הפנוי. בדברים אלו, ברצוני לומר, שכוח הצמצום איננו רק סילוק קור, אלא כביכול הוא אור ממשי, אשר עומד כנגד אור אינסוף העליון, ומהווה בחינת גבול וכלי אליו, שלא יאיר בכל וזו במקום החלל הפנוי, ונמצא אור אינסוף וכוח הצמצום הוא כמו בחינת אור וכלי, והצמצום הוא מסך מגן בפני האור הגדול, והוא חודר דרכו, אך בצמצום, כן יראת צל, הממתקת את אור השמש להתאימו אל בני הבית. סוכה היא מושרשת במידת הצמצום. הנה ראינו מדברי רבנו ארי הקדוש, מה גבוהה הוא שורש עניין הסוכה, אשר היא נעוצה בבחינת כוח הצמצום, שהוא שורש השורשים ליצירת ההוויה בעולמות כולם. שכוח זה הוא בבחינת יצירת המקום הפנוי, החלל, בו נאסלו ונבראו כל העולמות. הנה ממחוזות עליונים ותמירים אלו משתלשלת בבחינת הסוכה. היינו שהוא דבר ידוע, שעל כוח משתלשל בבחינת כוח עליון, המקביל לו. הנה במובן זה מובן בספרים הקדושים, שכל הכוחות נחלקים לבחינות דוחרה ונוקבה, ובחינת חסדים וגבורות, שהם גם כן בחינת אור וכלי, היינו שיש בחינת כוח אלאי שהוא מהווה בחינת אור שממשיך את הארת האלקות לטאטה, לעיר לארץ ולהדרים עליה. וישנם אורות רבים במדרגות עצומות, אין סוף בחינות ומדרגות של אורות הממשיכים שיפת אורה גדול אל העולמות כולם. אם בחינה שנייה היא סוד כוח האלאי שמהווה בחינת כלים, היינו שהוא בבחינת כוח השם השם גבול אל האורות. הוא מהווה את בחינת העולמות והכלים שהם למעשה נעשים מבחינת צמצום האורות. אני שכוח החסדים ואור המשפיע והאורות היא נתיבם להמשיך הארת אלהות למטה. לעומת כוח הגבורות ואור המקבל מבחינת הכלים היא נתיבם לשים גבול אל האור ולעבוד מבחינת כלי. וכך בכל עולם ועולם,
ישנם השפעות אלאות בבחינת אורות וחסדים, והשפעת אלאות בבחינת כלים וגבולות, השמיים גבול. שכל העולמות נהרגו ונבראו משילוב של בחינות אור ובחינות צמצום, בחינת התפשטות האור ובחינת סילוקו ועצירותו. כך נוצרו בחינות הכלים והאורות של כל העולמות כולם. הנה כוח הצמצום הוא האב הראשון לכל בחינות הכלים ואור הגבולות, ששם גבול האורות ביוסר בבחינת הנבראים. ובכל עולם ועולם יש מעין ודוגמת כוח הצמצום העליון, שיש אין סוף כוחות של צמצומים, ובכל מקום, בכל עולם, בכל בחינה, ותפקידם לעבוד בחינת כלים בעולמות מגבילים. ודוגמה לכך הוא מבחינת עצירת שפע לאדם, כדי שיתגבר ויתמודד ויחזק כוחותיו להשיג את השפע בכוחות עצמו. אם כן, כוח הצמצום הוא מבחינת שורש, שיש לו ענפים בכל רבדי ההוויה, ובמובן זה עיני עסוקה להמשך בהשתלשלות מבחינת כוח הצמצום, שאף היא מכוונת אל בחינת שימת גבול לאור, להמתיקו ולהתאימו לדיירי הארץ, בני אל חי, היושבים בצל שדאי ומתלוננים בשפע שכינתו ובהתאמה ובמיתוק ולא בשורפת ברם גבורות קדושתה. נמצאנו למדים בחינה נוספת לעניין הסוכה, בסוד המסך בהגנה, שהוא דווקא בחינת ההגנה מהאור הגדול, ובאמת מצאינו שאור עצום שאין יכולת לקבלו, הוא דבר קשה, כמו צבא של חריף שמתו כל אלופיו על ידי שהקדוש ברוך הוא ישמיע להם את שירת המלאכים בצבא מרום. הוא עניין גדול בהבנת האיסור לקפוץ מדרגות, שכן אור שלמעלה ממדרגת האדם עלול להביא לו נזק עצום, מפני שאין יכול לעמוד בו ויתקל בשרפת קדושתו. זה המהות השנייה. אנחנו מגיעים למהות השלישית. סוכת אורו של לוויתן. הנה עד כאן ראינו את מהות הסוכה דרך היחס בין הצל והחמה, ובמובן זה ראינו את הסוכה שהיא מבחינת ההגנה, שהיא מבנה הסכנות של אומות העולם, או להבדיל הגנה בפני תוקף האור האלאי העליון. הנה באופן אחר מצינו בביאור מהות הסוכה, לפי אופן זה עולה שהסוכה דווקא להפך. היינו שהסוכה איננה צמצום, אלא היא אור בעצמו. ובמה שמצינו בכמה מקומות שמתייחסים לסוכה שהיא בבחינת אור המקיף, כמו שדיברנו, היינו שהיא אור ממש, אור המקיף היורד ומתפשט לעיר לישראל בסוף שכינתה אילה החופפת ומהירה לבנים. והנה דבר זה אנחנו רואים שהוא רמוז במדרש חכמים הנוגעים בסוד סוכת אורו של לוויתן. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא עושה לנו סעודת סוגה עם אורו של לוויתן, עם הלוויתן. סוכה תהיה לצל יומם מחורב, אמר רבי לוי, כל מי שמקיים מצוות סוכה בעולם הזה, אף הקדוש ברוך הוא מושיבו בסוכתו של לוויתן לעתיד לבוא. שנאמר יתמלא בסוכו אורו. ואומר לנו איוב, אם אתם את מוצא בשעה שבאו יסורים על אתה מוצא בשעה שבאו יסורים על איוב, היה עומד בקורא תיגר אחר מידת הדין, שנאמר מי ייתן דעתי באמצענו, אדעם מלין יענני. אמר לו הקדוש ברוך הוא איוב, מה אתה עומד ואומר מי ייתן דעתי ואמציאהו? הרי אורו של לוויתן שאני עתיד לעשות לצדיקים לעתיד לבוא, אם נחסר אני מטלית אחת ממנו, בטלית אחת ממנו, יש לי למלות שנאמר יתמלא בסוכות תורו. אם תאמר שאינו לדבר משובח אורו של לוויתן, אמר רבי פנחס הכהן בן חמה ברבי ירמיה בשם רבי שמואל ברב יצחק, אומר, פוספוסין ארוחות של מקעות גלגל חמה. מה הפירוש? שנימה, האומר לחרס ולא יזרע, ותחתיו חדודי חרש, ירפת, חרוץ עלי טיט. אנחנו נסביר את זה. מה אנחנו רואים שסוכה זה אור המקיף? הנה רואים אנחנו במדרש, שמצוות הסוכה היא התנוצצות מהאור העתידי
שהוא אור סוכות אורו של לוויתן, שעליו אומרים חכמים במדרש, שאורו של לוויתן כל כך מהיר, עד שהוא מקאה גלגל חמה. זה מה שרציתי להגיד בפסוק. היינו שהשמש בצהריים נראית דהויה למולו. הרי מפורש שבחינת הסוכה הוא בעצמותו האור. הוא באמת סוד הלוויתן, הוא בבחינת אור השכינה. ומילת לוויתן היא מלשון לוויה ודבקות, שמבטא את עצם הדבקות של נשמות ישראל בקדוש ברוך הוא. הנה, אם כן רואים אנחנו שהסוכה היא בעצמותה, בבחינת אור המקיף, שאנו יושבים בקרבו. ואיננו רק מבחינת מסך להגן מפני האורות של למעלה. הנה, כיוצא בדבר מצינו בדברי רבנו הארי, עליו השלום, בסוד הסוכה, שהיא אור המקיף, שכן הוא כתב בזה לשונו, בשאר הכוונות דווקא בדרושי חג הסוכות, דרוש דלת, בהתאמת לשונו לציבור. כאן אני מתאים את הלשון לציבור. הנה, זה טעם מצוות סוכה. כל שבעת הימים של החג, כי הנה, עניין הסוכה הוא אור המקיף אל השכינה מבחינת החסדים דבינה. אנחנו ישראל, בני מלאכים, בני מלכות, הנקראת רחל נוקבה, עושים סוכה ויושבים בצל אור המקיף ההוא, המתפשטת בה המקיף וסובב אותה כאין סוכה. כדי שנמשיך אלינו מן האור המקיף ההוא, וזה סוד מה שאמרו חז"ל, כי הסוכה היא כנגד ענני כבוד אשר במדבר, כי מכל ענן הוא מבחינת חסד, כמו שאמר הכתוב, כי ענן אדוני עליהם יומם, ואין יומם אלא חסד, כמו שאמר הכתוב, יומם יצווה אדוני חסדו, ולכן היו ענני כבוד כנגד אהרון הכהן איש החסד, והם שבעה עננים כנגד שבעה מקיפים של החסדים, וכנגדם הם שבעה ימי הסוכה. נגיד מישרים, הוא אומר לנו סוד שהסוכה מושרשת באינסוף. אתם יודעים מי זה היה מגיד מישרים? זה היה המלאך של... הנה אנחנו רואים לנו בפירוש מדברי הארי ז"ל שהסוכה בעצמותה היא בחינת אור, שהיא סוד אור המקיף. וכן הייתה ברמה מפנו בספר יונת אלם. מילה סוכה יפה מתפרשת בלשון עסקה. סיכה ברוח הקודש והכל צפוי ומקיף. וכן אנחנו רואים מדברי המגיד מישרים שהתגלה למרן הבית יוסף ונועץ בבחינת הסוכה לאלה באין סוף. וזה לשונו, ואינו לשונו. הוא אומר, אור ליום שבת כף לי תשרי, השם ממך וכו', ואה כמה דסוכה סליק לאלה ורמיזה לאלה לאלה, דאה כמה דלמעלה מישים ממה פסולה. משום דהי רמיזה לאלה מעשר ספירות, דהינון כלילן מדינה ורחמו, וסלקין לכף, והשתקח דאי רמיזה לאלה מיות ספירות, דחלל סוכה תנן, ועסקה חמיז לאלה מכולה אלמה, בשירותה מקטר עליון, בשירותה דאינסוף, וסוכה רמיזה נמה למלכות, דה כליל באור אינסוף, השתקח דאי סלקה באינסוף, ונקראת מצווה קלה, משום דרמיזה במלכות, והיא קלה בערך הספירות, כי היא מושפעת הנפרדים, וגם נקראת קלה, משום דרמיזה באין סוף, משום תתאמה לתפיסה ורעיון נקראת קלה, משום אחי אמרו חז"ל, שפיר דמנדה יתיב בצל סוכה, יתיב בצילה דהם אמנותה, דה רמיזה במלכות, כליל באין סוף, משום דהי, אילבה טובה דאון יתה רבי שמעון בר יוחאי, עד עתול לא התכוונו לאחי. עד אותו זמן לא ידעו את, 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 את הסוד הזה. המגיד מישרים הוא מלמד כאן סוד עמוק מאוד
מאוד מאוד, הייתי אומר. למה? בהלכות גובה הסוכה. מה אומר? וממה שידוע שהסוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 עמות היא פסולה. יסוד העניין מבואר בזוהר הקדוש ש-20 הוא רמז לכתר, שהוא סוד כף, כתר, וכן הוא כללות 10 ספירות באור ישר, באור חוזר. והנה למעלה מ-20 הוא סוד האור שמעל הכתר, שהוא סוד אור אינסוף. הנה ידוע בגמרא דעת רבה שהוא סובר שהפסול שסוכה למעלה מ-20, הכוונה על החלל של הסוכה. חלל סוכה תנין. היינו שצריך שהחלל של הסוכה לא יהיה מעל 20, אך הסכך בעצמו יכול להיות בדיוק מעל 20. ככה רבה אומר לנו במסכת סוכה. מפני שכל הפסול הוא דווקא שלא יהיה החלל מעל 20. ומה שנאמר במשנה, סוכה גבוהה מעל 20 פסולה, הכוונה על החלל, לא כולל את הסכך. הנה הסכך הוא סוד העליון שמאיר בסוכה. תבינו, הנה אנחנו רואים לנו שהסכך בעצמותו יכול להיות מעל 20 אמה, ומכאן מלמד המגיד מישרים דבר או עמוק מאוד מאוד, היינו שהאור של הסוכה שהוא סוד הסכך הוא מעל 20. דיינו מעל הכתר, היינו שהוא נעוץ באור אין סוף, ומה שאמר למרן, מי השתכח דאי רמיזה לאל המיעוט ספירות, דחלל סוכת אינן. אז כך רמיז לאלה מכתר עליון בשירותה דאין סוף. תרגומו, נמצא שהסוכה רמוזה למעלה מ-10 ספירות, מפני שחלל סוכת תנן, וממילא הסכך בעצמו רמוז למעלה מכתר עליון, בראשית אור אינסוף, היינו בבחינת אור אינסוף העליון. הנה כאן נזכיר עניין עמוק בסוד מידות ושיעורי חכמים. שהרואה יהיה תמה, וכי מה ההבדל אם העלה את הסכך בעוד סנטימטר אחד, להיות בעצמו מעל 20 אמה, ומה כל כך עקרוני במחלוקת חכמים, האם 20 אמה כולל את הסכך או בלעדיו? אבל זה עניין של מילימטר אחד בלבד. הנה באמת בלי סתרי תורה, פנימיות העניין, לא יהיה הדבר מובן כלל. כי מה ההפרש בין זה לזה? אלא הוא אשר אמרו בגמרא בבבא בתרא, בעניין הגוזל שמדדה 50 אמה, שכל מידות בשיעורי חכמים כך הוא. היינו שהוא מיוסד בסוד חוכמה עילאה ממש, סוד פנימיות התורה. ואף שהם החמישים אמה מושרש בסוד 50 שערי בינה, כנודע שהוא סוד האם, שאין הגוזל מתרחק יותר, בסוד שאין ישראל נכנסים חלילה לשער 50 של הטומאה. הכל מושרש בסודות נפלאים מאוד מאוד. שהם שורשי ההלכה בגדריה, ועל ידי סודות התורה וטעמיה יהיה נפתח השער להבנת העומק העצום של מחלוקות חכמים. אף כאן, הנה המחלוקת איננה רק טכנית על מיקום הסכך בתוך או מעל 20 אמה, זוהי מחלוקת הנעוצה בסוד העצום של הסכך ובשורשו הרוחני. נחלקו האם מושלש הוא באור הכתר בסוד 20 או לאלה ממנו בסוד מעל 20. ודווקא ממהות רוחנית זו נגזרו מחלוקותיהם ההלכתיות מעשיות, שהגדר איננו שרירותי, ואף שלא גילו להם את טעמי התורה מפני שלא ניתן להיכתב בגמרא, ובזוהר ניתן גם כן להיכתב, הוא אוכל לדורות שלנו אלה. בימים ההם לא יהיה אור יקרות וקיפאון. בימים של גילוי טעמי תורה וייחוד ההלכה והאגדה, ייחוד המעשה וסודו, שהוא סוד ייחוד רחל ולאה, ייחוד אלמא דתגליה ואלמא דתקסיה להיות אחד. ולא יהיה עוד אחיות צרורות,
זו לזו, אלא משלימות ומעמיקות זו לזו. כחיבור ההלכה והפנימיות כשבאים בעומק וברוחב, שכל אחד איננו מאבד את צורתו ותבניתו וייחודו, אלא משלימים זה את זה, להיות אחד ממש, השם יעזרנו על דבר כבוד שמו לעשות רצונו בכל לב. לא יהיה לנו שום רגל גאווה בכל העניינים האלה. האם הסוכה מסך אור? עכשיו אנחנו צריכים להבין. אם לפי זה צריך עיון. האם הסוכה היא בבחינת מסך המגן בפני האור? ואילו האור נמצא דווקא לאלה בבחינת השמש? או שמה הסוכה היא בעצמה בבחינת האור המקיף? שיסוד אור הסובב כל אלמין הסובב עלינו ומאיר בנו את אורו הגדול. והוא במה שידוע בדברי האריזה שהסוכה היא סוד אור המקיף. כמו שדיברנו, ועלולה ונענועה במסוד אור פנימי. לפי זה הרי הסוכה היא דווקא נעושה בבחינת האור העליון, בבחינת סובב כל אלמין, והנה דבר זה עולה הפוך ממה שאמרנו קודם לכן. אמרתי לכם שפה אנחנו נעשה ככה. ובמה שידוע שכל אור מקיף וסובב, הנה הוא מושרש, הוא בבחינת האור העליון לאלה לאלה, סוד אינסוף, סוד אור אינסוף, המקיף לכל ההוויה, מבחינת האור הסובב את החלל הפנוי. היינו שני ידוע שהאור העליון ביותר הוא סוד אור אינסוף הסובב, והאור השני לו הוא כוח הצמצום, שהיא בבחינת יריעה ורקיע הבולם ומצמצם את האור הסובב, ובא לשטוף באורו את כל העולמות, והוא יוצר בחינת חלל פנוי שבנו, שבו נצלו העולמות כולם. הנה ידוע שסוד האור הסובב בכל מקום ומקום, בכל עולם ועולם, הנה שורשה העליון הוא לאלה בקודש ומאור הסובב כל העלמין. בבחינת אור אין סוף שלאלה מהצמצום, ובבחינת השורש לאור הכתר, בכל מקום כנודע. הנה ביותר אומרים שהסוכה היא סוד אור המקיף, הרי שלפי זה מושרשת היא בבחינת האורות המקיפים, ששושם לאלה בקודש בסוד אור אינסוף, ולכאורה זה לא כפי שראינו קודם, שהסוכה מושרשת בכוח הצמצום. בסוד השורש לכל בחינת ההגנה והמסכים שבכל העולמות כולם. בכללו של דבר, הנה עלינו לברר, האם הסוכה היא בבחינת אור, בבחינת צמצום, או בבחינת מקיף, או בבחינת גבול? האם מושרשת היא בסוד האורות, או בסוד הכלים? הדברים אלו עמוקים מאוד מאוד. הסוד המחלוקת, האם לפי ממה הוא כולל את הסכך? בכל מקום לאור זאת נבין את עומק מחלוקת האמוראים בגמרא. האם הסוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20, הכוונה החלל, או הסכך יכול להיות למעלה מ-20? הוא דעת רבה, מה שאין כן אמוראים אחרים בגמרא, הם סוברים שגם הסכך צריך להיות בתוך 20. הנה לכאורה נחלקו, האם הסכך נעוץ מבחינת האור שמעל הספירות כולם, בסוד אור אינסוף, או שהוא בבחינת האורות שבתוך שיעור קומת העולמות בסוד הספירות, או שמתחת הצמצום. אפשר שהוא השורש העליון למה שראינו כאן. ושני האופנים בביאור עניין הסוכה, האם היא מושרשת בבחינת אור אינסוף, או בבחינת הצמצום והגבול. שהצמצום הוא נמצא כביכול בין האור אינסוף ובין הכתר, שהכתר הוא ראשית הנאצלים לאחר צמצום אור אינסוף, ונמצא שסוד למעלה מ-20 הוא מבחינת אור אינסוף, וסוד גובה 20 הוא מבחינת הצמצום והתאבות הכתר. אפשר שהוא עומק מחלוקת האמוראים, בייחוד לאור הבירור של המגיד למרן, בדעת רבה סובר חלל סוכה תנען. עכשיו הגענו למהות הרביעית, יש לנו 7 מהויות רבותיי. מה זה המהות הרביעית? זה גלות ותלות. סוכה היא גם בבחינת גלות שהיא מחפרת. למה? מה זה גלות? שאנחנו יוצאים מהבית לסוכה. כל אדם רגיל לשבת בביתו כל השנה, הוא יודע את מקומו, הוא יודע את הכל. עכשיו בסוכה
הוא צריך לצאת מהבית, אין לו חיות, זה נקרא כמו גלות. מסכימים איתנו? הסוכה היא גלות מחפרת עוון. אם כן, אנחנו רואים כאן בחינה נוספת בסוכה, שהיא בסמותה אור, נמצא עד כאן שלוש בחינות בסוכה. לשתיים מהן, הסוכה היא בבחינת הגנה, האחת בפני המזיקים, השנייה בפני האור העצום. הבחינה השלישית, הסוכה היא בעצמותה אור, בבחינת אור הסובב והמקיף. הנה אופן נוסף מצינו בסוכה, הוא דווקא בחינת דלות ועניות. היינו שעיקר מהות הסוכה עומד ביחס בינו ובין בית הקבע של האדם. ובמובן זה הנה הסוכה היא עניין של דלות ועניות. ובאמת במדרש מופיע על הסוכה שהיא ממש בחינת גלות שבאה לחפר עוון. וזה לשון החכמים במדרש. הוא מביא מאוספך, מגרונך ומעיקביך. אמר רבי אלעזר בר מריום, למה עושים אנו סוכה אחר יום הכיפורים? לומר לך שכן, את מוצא בראש השנה, יושב הקדוש ברוך הוא בדין על באי העולם. וביום הכיפורים הוא חותם את הדין, שמה יצא דינם של ישראל לגלות. על ידי כן הם עושים סוכה, וגולים מבתיהם לסוכה, והקדוש ברוך הוא מעלה עליהם כאילו גלו לבבל, שנאמר, חולי ובוכי בת ציון כי ילודה, כי אתה תצאי מקריה ושכנת בשדה, ובאת עד בבל ושם תנצלי, שם יגלך אדוני מכף אויבייך. ככה הנביא מיכה אומר לנו את כל הפסוק הזה. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן באופי שונה מכל הבחינות הקודמות שאנחנו דיברנו קודם, הוא עניין של מסכנות ועניות חלילה. היינו שהסוכה היא כמו גלות שבאה לחפר עוון. לאחר ימות הדין של ראש השנה ביום הכיפורים, אפשר שמדרזה עולה לבאר את סוד דירת הרי. הם זוכרים שאנחנו אמרנו מה זה דירת הרי ודירת קבע? לשיטתו, הנה הרי הוא עניין של משכנות וגלות, כמו שדיברנו, כדי לחפר על העוונות. ובמובן זה הסוכה לכאורה איננה סוד ההגנה, ולא בבחינת אור, אלא להפך, היא כביכול גלות מהבית הקבוע של האדם, שיוצא חוצה להיות דל ועוביון, ובכך לחפר על חטאיו. בשיטה זו שונה מכל האופנים שראינו קודם לכן בביאור מהות הסוכה. בשיטה רביעית בביאור מהות הסוכה. שם הגענו למהות החמישית. בית לשם. סוכה לשומר. אתם יודעים שלשומר עושים לו סוכה. כמו בית המקדש. אופן נוסף, שיטה חמישית, בביאור מהות הסוכה, נמצא בדברי החכמים במדרש. מדברי החכמים עולה שהסוכה היא דווקא דבר שעם ישראל עושים. ואילו מי ששורה בתוך הסוכה הוא אור הקדוש ברוך הוא. וככה אומרים חכמים במדרש, מדרש שמות, הוא מביא את זה ועשו ארון, מה כתיב למעלן ועשו לי מקדש. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם צוני ואני רואה, שנאמר ואתם צוני צון מרעיתי, אדם אתם ואני רואה, שנאמר רואה ישראל, האזינה, עשו דיר לרואה, שיבוא ויראה אותם, לכך נאמר ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אתם כרם, הקדוש ברוך הוא אומר לישראל, אתם כרם. איך ישעיהו הנביא אומר? כי כרם אדוני צבאות בית ישראל, ואני שומר, שנאמר הנה לא ירים ולא ישן, שומר ישראל. עשו סוכה לשומר שישמור אתכם, אתם בנים ואני אביכם, שנאמר בנים אתם לשם לוחכם ואני אביכם, שנאמר בירמיהו, כי הייתי לישראל לאב כבוד לבנים, כשהן אצל אביהם
וכיבוד לאב שהוא אצל בניו, לכן הוא אומר במשלי, עטרת זקנים בני בנים, עשו בית לאב שיבוא וישרה אצל בניו, לכן נאמר ועשו לי מקדש. מה אנחנו רואים כאן מדברי חכמים? כיוון אחר לגמרי ממה שראינו עד עכשיו. כאן מתואר שישראל הם עושים את הסוכה, ואילו מי שדר באו הקדוש ברוך הוא. השומר את ישראל. לפי זה משמע שהסוכה היא למעשה מעין מגורים שיאפשרו לקדוש ברוך הוא להתגלות בעולמות. ובאמת הוא עניין בית המקדש. בסוד ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כפי שמביאים חכמים כאן במדרש שקראנו. ובאמת המקדש הוא נקרא סוכה. כלומר, ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון. היינו שהסוכה והמקדש הם מבחינת בית שעם ישראל עושים. כדי להמשיך את התגלות האלוהות למטה לארץ. היינו שישראל צריכים לעמול, להכין את הקרקע אל האור העליון, למען ידור בקרבנו. הוא עניין בית המקדש, בית השם. הוא בית המוכן ומותאם אל האור העליון. במובן זה, ישראל בונים את הבית. הם הסוכה. הקדוש ברוך הוא מתגלה בקרבנו. סוכה זה סה הסובב כבב. סוכה, סה הסובב כבב. דבר זה מובן בספרים שהוא רמז בעצמות המילה סוכה. שהסוכה הוא סוד סמכי המקיף על האותיות כבב. ונודע שסוד סמכי הוא סוד מספר שם עדנות. וסוד השכינה מכונה עדנות. וכבב הוא האותיות שם הוויה ברוך הוא. היינו שהדמות הוא סוד בית קיבול המכיל בקרבו את אור ההוויה ברוך הוא. שאין אורו הגדול יכול להעיר לעולמות, אלא על ידי בית המכיל מקבל אורו הגדול. בסוד השכינה, שהיא המלבשת את אורו הגדול וממשיכה אותו אל העולמות. וכן, שם הדנוד בסוד סמכי, הם האותיות המקיפות, סוכה, בחינת בית המקיף את מי שדר בו. ואותיות כבב הם האותיות האמצעיות בסוד מי שדר בבית. והוא מהות הסוכה, סוכה. הנה זה ממש סוד הפסוק באדוני ביחל קודשו אס מפני כל הארץ. תפילה לחבקוק. למה? הוא מביא את חבקוק הנביא מביא את הפסוק הזה במזמור שלו. והשם בהיכל קודשו, שם הוויה בהיכל קודשו, אס, שם הדנות מפניו כל הארץ. שהוא אס הוא סוד הדנות, סמכי, היינו שעל ידי שמתגלה בהיכל קודשו, אז מכירים כולם את נוכחותו ומציאותו העצומה. וממילא מתייראים ממנו. שכן בלי שיהיה לו היכל ובית קיבול, הנה מרוב רוממותו, לא יכירו כלל הנבראים במציאותו ואורו. וממילא לא יתייראו ממנו. ודווקא על ידי השכינה, מבחינת בית קיבול אל אורו הגדול. ואז אנחנו יכולים לדעת את מציאותו. זה סוד סוכה לעומת כיסאו. לעומת כיסאו. מה זה כיסאו? בכל מקום אנחנו רואים את סוד נוסף מבחינת סוכה. הוא שונה לגמרי ממה שראינו עד כה. אנחנו הבאנו ליד החמישי. שלכל השיטות שראינו עד כה, אני אחזור גם על הסוכות, על השיטות בסוף, מאלף עתיו, ככה שזה מתוק מדבש. הנה, שלכל השיטות שראינו עד פה, הנה נראה שהיושבים בסוכה עם ישראל,
והקדוש ברוך הוא חופר עלינו בשוחך, הוא מגין עלינו בסוד ההגנה. או ממשיך לנו אור בסוד אור המקיף. הנה לפי מה שאנחנו רואים כאן, הרי שדווקא הסוכל בבחינת כנסת ישראל. הנה יושב בה, הוא יקבלך על הקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים לו סוכה שהוא יישב. כמו בחינת בית המקדש. זה אף לבפלא. הנה לפי זה, דווקא עם ישראל הם סובבים את אור קודשה ברוך הוא. בסוד נקבת הסובב גבר. בסוד שא הסובב לקוו ולא להפך. שהנה להפך הוא סוד אור קודשה ברוך הוא המחסה על ישראל. בסוד דיני כיסא הוא הענן. שם אומר כיסא הוא הענן. בסוד בכסל ליום חגנו. שהלבנה מסתתרת. והוא קוו הסובב את שא. כאומרו כיסא הוא הענן. הוא המשכת האלהות בגילוי, בסוד אור קודשה ברוך הוא, שדווקא בגלל אורו הגדול, הנה נעשה בבחינת כיסוי, כמו מי שמביט על השמש, שנעשה, הוא מסתנבר ואיננו רואה כלום. שמעתי היום שיש איזה כוכב שהוא עובר את השמש, שאחד למאה וכמה שנים, כן? אז הזהירו את האנשים שהסתכלו על זה עם משקפות מתאימות וכל זה שלא הסתנברו יכולים להיות עיוורים. רק הבאתי את זה ככה. הנה דווקא כשאור הקדוש ברוך הוא העליון סובב מבחוץ על השכינה ומאיר בעצמו, הנה נעשה בבחינת כיסוי. כי האור העליון מסנבר עד שאין רואים ממנו מאומה. מה שאין כן, כשאור השכינה סובב, ואור הקדוש ברוך הוא מתלבש בה, שאז נעשה דווקא מתגלה אור מצומצם, ובני אדם יכולים להשיגו ולראותו בסוד סוכה. אלה הדברים מתוקים. והנה מה שאומר הכתוב, וישכון כבוד אדוני אל הר סיני ויחסהו הענן, ששת ימים ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. והוא היה במעמד הר סיני, שהיה התגלות של מידת התפארת, אור קודשה ברוך הוא, כאומרו בתפארת זו מתן תורה, לכן ההר שהוא בבחינת המלכות התכסה באור קודשה ברוך הוא, כאומרו ביחסהו הענן ששת ימים. לפיכך כיסהו ששת ימים, בסוד אור קודשה ברוך הוא, שהוא בבחינת שש מידות, מחסד עד היסוד כנודע, וכל יום מאירה בבחינה אחת ממנו. וביום השביעי התגברה השכינה, בבחינת המלכות, לכן יכל משה להיכנס, שנצטמצם האור. נביא עכשיו סיכום קטן למהויות השונות לסוכה. אנחנו אם כן ראינו פה, בחינה חמישית בעניין הסוכה, שהיא דווקא סוד הנוקבה הסובבת על הדוכרה, עם ישראל עם סוד הסוכה, כלומר סוכת דוד, שהיא כנסת ישראל, ומי שדר בה הוא אור קודשה ברוך הוא. ובבחינה זו שונה בתכלית מכל ההקדמות שהבאנו למעלה, נכון? אל תתבלבלו, חכו. עכשיו אנחנו נעבור למהות השישית, שזה כנגד היסוד. כן, חופת חתן וכלה. סוכה זו חופה. אתם יודעים שלחתן ולכלה עושים אותה מתחת לחופה. הנה בבחינה שישית, במהות הסוכה שאנחנו מוצאים, הוא סוד החופה. שהסוכה נקראת חופה. הוא נקרא מלא דיבר הכתוב. ישעיהו הנביא אומר, וברא אדוני על כל מכון הר ציון ועל מקראיה, ענן יומם ועשן, ונוגה אש להבה לילה. כי על כל כבוד חופה, בסוכה תהיה לצל יומם, מחורב ולמחסה ולמסתור, מזרם וממטר.
במובן זה, הנה החופה היא בבחינת הנישואין בין קודשה ברכות בכנסת ישראל. ודבר זה מקורו עמוק מאוד, מסוד הקרובים. מסוד הקרובים, אשר עליהם נאמר, והיו הקרובים פורסי כנפיים, שוחחים בין כנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו. אנו שורים אנו בקרובים, שהיו שתי בחינות. שהקרובים שוחחים בכנפיהם מלמעלה, מהראשיהם, והם בגופם נמצאים תחת הסככה של הכנף. אלה שגופם, הנה הם בתוך הסככה הנוצרת מכנפיהם. ככה קרובים, הם קודשה מלכות בכנסת ישראל. פניהם זה מול זה. בשמחת חתן וכלה, ביותם תחת הסככה הנעשה מכנפיהם. הנה באמת בגמרא מצינו דעה אחת הלומדת את הדין של דופן שצריכה להיות לפחות 10 טפחים מעניין הקרובים. שמשם לומדים שיעור סככה שהוא לפחות 10 טפחים. ובוודאי שאין זה לימוד מקרי, אלא מכוח הקשר הפנימי והמהותי שבין הקרובים ובין הסוכה. שהקרובים הם סוד הסוכה, הם סוד הדמיקות קודשה ברוחו וכנסת ישראל, ויותם משוחחים באור העליון שמאחדם. וכך מבין לנו רבי שמעון בר יוחאי, זכותו להגן עלינו בזוהר. סוכה באה בד ובי, היא ברזה דטרן בינין, הוויה עדנות, והכי סליק סוכה, בחושבן הוויה עדנות ביחד, מחוברים. טרן קרובים, שהם שוחחים בין כנפיהם על הכפורת, ופניהם לאיש הרעהו. וזה מה שאומר הפסוק, צנה אורענה בנות ציון. הנה דבר זה וסוד מה שאמר הכתוב, צנה אורענה בנות ציון במלך שלמה, בהתרה שהתירה לו אמו ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו. ידוע שהמלך שלמה הוא המלך שהשלום שלו, היינו אור קודשה ברוחו, ויום חתונתו הוא בבחינת ייחוד הדודים. קודשה ברוחו בכנסת ישראל. הנה סוד, האם הוא עניין עמוק בסוד הבינה שהיא האור העליון שהוא שורש לאור הדודים, אור התפארת והמלכות, קודשה ברוחו בכנסת ישראל, כפי שידוע שהבינה נקראת גם תבונה, הרומזת בשמה על בן ובת, היינו שבחינת התפארת והמלכות, הבן והבת, הם נאצלים ונמשכים ממנה. במובן זה, אור הבינה העליון הוא השפע השוחך, הוא היוצר את הבית, את כוח הייחוד בין קודשה, ברכו וכנסת ישראל. הוא ההתרה שהיא מלשון חופה, כאין כתר ונזר על ראשם, מבחינת בית חתונות, והאם העליונה היא העותרת את הדודים להיות לאחדים ממש ביום חתונתם. וסוד מה שנאמר בזוהר, שהסכך הוא מבחינת אמא הילה, סוד הבינה שהיא שוחכת יוצרת בית לייחוד שלם בין קודשה ברוחו וכנסת ישראל. וסוד שאנו אומרים ישן ייחוד קודשה ברוחו שכינדה על ידי ההוא תמיר ונעלם, שהוא מבחינת האור העליון המאחד את הדודים, שכן אין אחדות בין שניים, אלא על ידי מקור עליון שמאחדם. אנחנו רואים שיעקב אבינו עשה גם כן סוכות. אנחנו רואים בפירוש שהזוהר מחבר בין הקרובים ובין הסוכה. הוא מלמד שסוכה עולה גימת עליה של שם הוויה ושם עדנות יחדיו, שהוא סוד ייחוד הדודים, אור קודשה ברוחו הופעת שם הוויה, ואור השכינה הופעת שם עדנות. וכך מובא בתיקוני הזוהר, בסוד הסוכה שהיא חופת חתן וכלה. וזה לשון הזוהר. ושכינתה את התאה, היא סוכה, כבב היסמך, די הוויה עדנות, כלילה משתיהם, משני שמות. סוכה, החיבורה דתרוויהו, כמו שם הוויה עדנות, בגין די כלה דילה, והיא בת שבע, כללה דשבע ימי סוכה, וכד נטלה מהמה הילהה, דשמחת תורה,
שמחת בית השואבה, ברחופה, דילה, התקרית, שמיני, חג עצרת. דבר זה למוס בתורה בפעם הראשונה שמופיע עניין הסוכות. והוא אמרו, בספר בראשית, אומר לנו על יעקב אבינו, וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו סעירה, ויעקב נעשה סוכותה, ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום ההוא סוכות. דבר זה נעשה מיד בכניסתו לארץ. בוודאי שאם זו הפעולה הראשונה שעשה יעקב אבינו מיד בכניסתו ארסה, הרי שזה מצביע על עומק גדול הנעוץ במעשה זה, בסוד הסוכה, הקשור לכניסת יעקב ארצה. הנה סוד עמוק עניין זה, ובמה שידוע שיעקב אבינו הוא מידת התפארת, בחינת אור הדוכרה, וארץ ישראל היא סוד השכינה, המלכות, מלכותו התברך, וכניסת יעקב ארצה הוא סוד חיבור הדודים, אור קודשה ברוחו וכנסת ישראל, כפי שמובר בספרים הקדושים בהרחבה שסוד ישיבה ישראל בארץ ישראל הוא חיבור אור קודשה ברוחו ושכינתה, שנעשה בעליונים דוגמת התחתונים. וביות ישראל על אדמתם, הרי שגם לאלה הדודים כאחד ממש, הם ממילא סוד כניסת יעקב ארצה, הוא בחינת ייחוד הדודים לאלה, וממילא בוודאי שהדבר הראשון שיש לעשות הוא בבחינת בניין הבית לדודים, הוא סוד הסוכה. הוא השורש הראשוני לעניין בניין בית המקדש, שהוא שלימות הסוכה בסוד ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון. אגב, הדברים מציין שבפסוק זה כתוב סוכו עם וו. לא סקת, סוכו עם... ולא בה. והיא בשלם סוכו, לא אמר סוכה, בבב, בסוף גם. רמז לעילוי השכינה להשתוות לבחינת המשפיע, ולא תהיה תחתיו, אלא עומד את דוגמתו. שוט, ה' ודלת עם וב. בפתנה. בעצמות השכינה, היא הדלת בסוד דלית, והוו שבקרבה הוא השפע מלאלה. וביות עולה לסוד וו בעצמותה, ונעשית וו גדולה, מעיד הדבר על השתפתה לבחינת המשפיע בעצמו, סוד הוו, להיות מקור אור בעצמה ממש. וזהו שלימות הסוכה, בשלימות עילוי המלכות. מה שאין כן תרם עלייתה שנקרא סוכה בה בסוף, ופעמים אפילו סוכה בלי וב, כמו שראינו בסוד חיסרון עולם המשפיע, ואין כאן מקומו להאריך בדבר. הנה דברים אלו מבוארים בתיקוני הזוהר, רבותיי, בסוד יעקב אבינו שבנה בית, בסוד איחוד הדודים, בסוד הסוכה. אביא את לשונו, אומר ככה, ויעקב בא ירחה, בא ירחה התמרבה והוא צודע על ירחו, דפרח מיני יוד והשתער עקב, ורזה דמילה, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. קדיש תלימת סוכה ברך דילה, איתמר ביעקב היעבו יעקב שלם, ויעקב ודאי היא דיוקנד העמודה דאמצעיתה מסתרה דלבר, והוא משה תמן הבא, אלא מסתרה דלגב הבא, דם מגופה ודם מנשמתה, ובגין דה טרן ירחין דה עמודה דאמצעיתה, אינו נצח בעוד, ומתי יהיה העמודה דאמצעיתה שלים? כד התחבר בשכינתה. עד עוד יכתיב ביעקב נעשה סוכותה ואיבן לו בית, עד עוד יכתיב ואיבן אדוני אלוהים את הצלע, באו זמנת התחבר עמה ויבוא יעקב שלם, באו זמנת יהיה סוכה שלמה, כהס הוויה עדנות. עוד איתה בתיקונים וזה לשונו,
ואם כל דעם לא ישלם אלא בבת זוגה, די הדמות. ובען אתר בסוכה דהינו כבב היסמך די הוויה הדנות, ולזה די מילה בו יעקב שלם בשם הוויה, מיד באיבן לו בית דה סוכה, כמה דעת אמר ויעקב נעשה סוכותה באיבן לו בית. מה הייתה כאן הכוונה של הזוהר להגיד לנו? כוונת הזוהר זה כוונת ימי הסוכות בסוד חופת הדודים. מכן אנחנו רואים שהסוכה היא סוד הבית לדודים, סוד חופה. הנה שורש עניין זה מובהר בהרחבה בכוונות של חודש תשרי. בכל המהלך המתחיל מראש השנה עד שמיני העצרת. בסוד שמאלות אחת לרשי וימינות אחת בקני. ובו מתבאר שעניין ימים אלו הוא תהליך גדילתה ובנייתה של הנוקבה, של השכינה. מיותה בראשיתה ביום ראש השנה, עד שהיא נעשית ראויה להיות רעייתו של הקדוש ברוך הוא. בימים נוראים הם סוד הכנתה ובנייתה, שהוא סוד השמאל והגבורה. שמכוונים לבנות את מהותה ומעמדה של השכינה. לאחר מכאן באים ימי חסד, ימים של חיבור והתקשרות, והם הם ימי הסוכות, שבחינת חיבור והתקשרות בין קודשה ברוחו וכנסת ישראל, בשמחת נישואים, בסוד הסוכה שהיא כחופה. סבא ברוך השם, הגענו למהות השביעית שהיא סוכת שלום ואחדות. המהות השביעית של הסוכה. סוכת שלום בסוד עולם התיקון. אם כן היינו בבחינה השישית שהסוכה היה סוד החופה. ייחוד הדודים. הנה בבחינה השביעית בסוכה הוא סוד הסוכה שנקראת סוכת שלום. הנה ידוע הדבר שסוד השלום הוא סוד הייחוד בין כל הכוחות כולם, שכולם יכולים לדור בכפיפה אחת, בשלימות, בהרמוניה, ואינם צוררים זה את זה ולוחמים זה בזה. וזה גם בסוד עניין עמוק, בסוד ההבדל בין עולם התור ועולם התיקון. שנידוע דבר שעיקר השבירה והקלקול בעולמות היה בסוד התור, שהוא בניין השבירה, שהיו כוחות רבים, שכל אחד הרים ראשו בכל כוחו, בלי להתחשב בבחינות האחרות. ועל ידי כך התנגשו זה בזה בריבוי אורות, שאינם מוזנים ומתואמים, ונשברו ונפלו מטה. ובאמת, את סוד התוהו אנחנו מכירים בקרבנו, שהוא עניין הכוחות שאינם מרוסנים ומחושבים, ואינם מתאימים עם כלל הכוחות של האדם. כדוגמת היצר המתעורר בחושקה, הוא מושך את האדם אל דבר אחד, תוך שכחת דברים אחרים, ובלי לבחון האם הדבר יהיה טוב או יסב נזק לכל הכוחות. מה שאין כן אור התיקון, שהוא בבחינת האיזון וההרמוניה בין הכוחות כולם, להיותם מותאמים זה בזה, משולבים ושותפים יחדיו, בכינון עולם שלם. אדם שלם והוויה שלמה מתוקנת. כך סוד התיקון מכונה בספרד דצניותה, ואיך הוא מכונה? בתואר מתקלה, פירוש משקל, משקל. שהשוקל בפלס כל כוח וכוח ומעמידו על מכונו ומקומו, לבל יחרוג גבולו, למען ייתן
את ברכתו בצורה כללית ומהירה, ולא יהיה פורץ בחריפות בכוחו, ובסופו של דבר, חס ושלום, יוצר ערס, ואף לא נעמד בעצמו, אלא נופל ונשבר לרסיסים. הנה, כבר ביארנו כמה פעמים כאן, שסוד הטוב והתיקון נכונים בדברי רבנו הארי הקדוש בתואר רשות הרבים מול רשות היחיד. בנקודת ההבדל בין רשות הרבים לרשות היחיד הוא הבעלות, שברשות הרבים ישנם בעלים רבים, וממילא כל אחד עושה ככל העולה רוחו, ואין מקור אחד שיאגד ויחבר בין כלל הכוחות והדברים השוטפים ועוברים ברשות הרבים. ממילא אין תיאום, אין הרמוניה, מי שאת ראו חיים בלאו, זו אולי מוראה של מלכות שם אומרה, מה שאין כן רשות היחיד, שהכל נאגד סביב בעלים אחד, קורת גג אחת, שנותנת משמעות אחת פנימית לכל התכנים והכוחות שבאותה הרשות, כך ניתן להתאימם, להזנם, לכוונם, לפעול בהרמוניה ובסדר. מה ראינו בתיבת נוח? נחזור, נימי בראשית, מה ראינו בתיבת נוח? מבואר בספרים שאחד ההופעות הראשונות בסוד עולם התיקון הוא עניין תיבת נוח. סוד התיבה, או סוד תיבת נוח, היה בבחינת בועה בתוך זרמים אדירים של כוחות טוב. המבול אשר היה על הארץ שטף את הכל בלי הבחנה. מבחינת כוח של תוהו עצום שהוא מחק את הכל. בתוכו הייתה בועה מנותקת, כמין עולם בפני עצמו, בנוי ומאורגן בקומות, חדרים, בתאים, ובו התנהלו כל הדיירים בהרמוניה, בסדר, על ידי נוח צדיק, מבחינת היסוד שמחבר ומאזן בין הכוחות כולם. מחוץ תשקל חרב ובחדרים שלום ושלווה, בתוך התיבה נחת והגנה. זהו קו תיקון בתוך עולם של תוהו ובוהו. כינון עולם חדש שיהיה מאורגן ומסודר. כאן המקום לא רק שוחח ומגן מפני החוץ, הוא איננו רק הגנה, אלא למעשה הוא יוצר מקום אחר לגמרי. ספירה שונה לחלוטין, כי אין עולם אחר, אוויר אחר. הוויה נפרדת ונבדלת מכל מה שבחוץ. אין זה רק כן חומת מגן בפני המזיקים שרוצים להיכנס. זו יצירת אטמוספירה של עולם אחר, שאווירו זך ומכוחו ניתן ליצור חיבור נפלא בין כל מי שנמצא בתוכו בסוד השלום והתיקון. זה שלום פנימי מול ביטחון חיצוני. זו עיסוקת שלום. אין זה שלום רק מהאויבים שבחוץ. כן, חומות של הגנה וכיפת ברזל. זה שלום בין הדיירים שבתוך הסוכה. שלום והרמוניה להיות מאוחדים יחדיו באהבה עצומה ובחיבור גדול
סביב תוכן חיים משותף קדוש ועליון. הסוכה איננה עושה רק ביטחון מול שכננו שבחוץ. היא איננה רק סור מרע, אלא היא עשה טוב. היא מקוננת שלום בישראל, אחדות, שלום על ישראל. עושה שלום במרומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. יש סוד בשורש השלום. איננו שלום בינינו ובין הערבים, אלא שלום בינינו ובין עצמנו. צריכה להיות אהבה ואחווה ושלום וריאות, ידידות ונעימות זה לזה. כאחים אהובים הגרים בבית אחת, תחת קורת גג אחת, ואם כל ישראל לשב בסוכה אחת, כי משפחה אנחנו, אלו אב אחד לכולנו, אל ברענו, אל אחד ברענו, משפחת בית ישראל. דבר זה לימוד עצום הוא, שיסוד ומהות השלום הוא פנימי, בקרבנו. וזה לא משרד החוץ, אלא משרד הפנים. פניהם איש אל אחיו, לתת את ליבנו אל הלכידות שבקרב עם ישראל, בפרט שמחכים לנו, נגיד, זמנים טובים. למען יהיה זרם של אחדות מאגר את כולנו באהבה עצומה. כוח אחדותי זה הוא גם מקור חוסננו הלאומי, עוצמתנו הצבאית והמדינית. למען נוכל לעדות בקלות כל אויב ומתנכל, כל עשב שוטה שמסביבנו, שינסה בטיפשותו להרים ראש כנגד גור אריה יהודה, נגד עם הקודש, עם אדוני, אשר הם ככפיר בין העמים, שאף עם עבר וטלף ואין בסיל. על כן צריכים אנו לשום את טבע לב, שחלילה לא יהיה קרע בתוך מחנה ישראל, בתוך ריבוי הוויכוחים וחילוקי הדעות סביב היחס אל הערבים והשכנים שמסביב וכל אומות העולם, איראן וכו'. בשום פנים אין לעשות פילוג וקרע באומה, כי ראש כל תחלואנו, חלילה חלילה לא יהיה. ויותר מה שאנו דואגים לביטחון מול האויבים, צריכים אנחנו להיות פועלים למען השלום בקרבנו, להיות פעילי שלום. אך שלום אמיתי, לא מדומה ושקרי, שלום בקרבנו ובהיות שלום בנו, יהיה הכל מסתדר. כי אור אחדות של עם ישראל ממשיך ממרומי מרומים שפעת ברכה עצומה, שהיא גדולה יותר מהכוח שברא את העולם כולו, וממילא נקל לה לפתור את כל בעיותינו עם כל אומות העולם, וגם יחד. כי בני אלוהים אנחנו, בורא קצוות הארץ אשר לא יאח ולא ייגע, והוא אמר ויהי וציווה ויעמוד. ורצוננו הגדול הוא שנהיה לאחדים, נהיה אוהבים ומחוברים, ובכך תשרה עלינו ברכה עד בלי די, תמיד למעלה למעלה ולא למטה. אז כל ישראל צריכים להיות בסוכה אחת. כך, הסוכה חביבה היוצרת לכולנו בית אחד, רשות אחת, רשות יחידו של עולם. בסוכה הקדוש ברוך הוא אוסף אותנו אל ביתו. ענני הכבוד מקיימים בנו וכבוד השם יאספך. חג האסיף, לאסוף את כל הפירות, הם בני ישראל, בני ארץ ישראל, עם ישראל, המתכנסים יחדיו אל בית אביהם,
ומתאגדים באיגוד אחד. כך הלולב ומיניו. הם סוגי עם ישראל לבחינות שונות. ובסוכות מתאגדים הם כל המינים השונים. למרות הבדלי דעותיהם ומעשיהם. וכל כך למה? כי תחת סוכה אחת אנחנו, זוהי סגולת הסוכה, לאחד את הכל, לחבר את האוהל להיות אחד. זה כאין שבת בעולם הבא שיש שלום, הפורס סוכת שלום. עניין זה הוא סוד החיבור של הסוכה עם העתיד. כאומרו ברא אדוני על כל מכון על ציון ועל מקראי הענן יומם בעשן ונוגע אש להבה לילה כי על כל כבוד חופה בסוכה תהיה לצל יומם שסוד העתיד הוא בחינת עולם התיקון בשלימותו סוד חיבור כל ישראל להיות אחד בהתגלות השלימות העליונה והוא הרמוז ביום השבת, שאם אין עולם הבא, שיהיה בו חופה שיעשה השם לכל צדיק וצדיק, לפיה ביום השבת, אין אנחנו מברכים בהשכיבנו רק ברכה של ביטחון, שהוא הגנה מהאויבים שבחוץ לבד. כאומרו, והגן בעדנו ועשה בעלינו מכת אויב וכו'. ושמור צאתנו ובאנו חיים טובים ושלום וכו', שומר עמו ישראל עד. אלא בשבת אנו מתרוממים לאור התיקון, לגובה העצום של חיבור ישראל להיות אחד. לכן אנחנו מברכים בו, ופרוס עלינו בעל ירושלים עירך, סוכת רחמים ושלום. ברוך אתה השם, הפורה סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. הוא אור עולם הבא, אור שבת קודש, אור עולם התיקון, סוד אור היסוד המאחד את הכל, בסוד השלום העליון, סוכת שלום. וגם הזוהר הקדוש, אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, אבל בשבת סוכת שלום מתפרסה על אלמה, סוכת שלום מתפרסת על העולם, והתנטיל מכל סתנין, ואפילו חייבי גיהינום נטרינינון. בכל בשלמה השתכחו אלאין ותתאין, ובקנקח בקדושה דיומה, מברכין הפורא סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. עמי על ירושלים, אלא די מדורה, דאי סוכה, ובאנו לזמלה, לאי סוכה והתפרסת לאלמה. עלינה, ולמשרי מנה, ולמהווה אלמה, כאימא דשריה על בנים, ובדין דה, לדחלין מכל סטרין, לא מפחדים בשום דבר. ועדה פורה סוכת שלום עלינו. תח הזה, בשעה שישראל מברכים ומזמנים לי סוכת שלום, וספיזה קדישה, אורח חדש, שבת, אמרי הפורה סוכת שלום. כדין קידושתי להנחת, ופריסת גדפה עליי עוד ישראל, ומכחס ילון קיימה על בנים, וכל זינין בג'ין התקנישו מעלמה, ויעת וישראל, תחות קדושתה דמערהון, וכדין דה סוכת שלום יאיב נשמתין חדתין לבנה, מה הייתה אמה? בגין דבן נשמתין שריה, דחדין זמן זיווגן ונתנת נשמתין ובא שריין ומיני נפקין כיוון דשריה וידפן על בנה עריקת נשמתין דחדתין לכל אחד ואחד ותו אמר רבי שמעון ועוד אמר רבי שמעון על דה תננן שבת
דוגמה דעלמא דעתיהו, והחיו ודאי, ועל דע שמיטה ויובל, דוגמה דע בדע, ושבת דעלמא דעתיהו, והוא תוספת דנשמתה, מרזת זכור כעתיה עלי סוכת שלום. דנטיל מעלמא דעתיה, ודה תוספת יאהבה לעם הקדישה, באו תוספת, חדן ביתקן שמיניו כל מילין דחול, וכל סערין, וכל עקין, דקה אתה תאמר, ביום הניח אדוני לך מעצביך ומרוגזיך, ומן העבודה הקשה. במדרש אנחנו רואים את עניין הסוכה, שיסוד השלום, וזה לשונו. אמרתי לכם, עשו סוכה, כדי שאפרוס לכם סוכת דוד הנופלת, סוכת שלום, ענבים שנאמר, וביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת, וגדרתי את פרסן והרסתי בקים, ובנתי אקים מעולם. ועוד, מובא בתיקוני הזוהר, וזה לשונו. בדע, עיר הזד הפורש סוכת שלום עלינו. אמא אלהה, וישחך את שלום ומשחך עליו, ושלום אמא. ויתמרבה, הנני נותן לו את בריתי שלום. אם כן, זהו עניין נוסף שאנחנו רואים בסוכה. היא הבחינה השביעית, שיסוד השלום, היינו שעיקר הדגש שבה הוא על המדורים שהיא יוצרת, להכניס אל קרבה את כל הבחינות השונות בעם ישראל, כמו שהם רובצת על בניה המרובים, וכולם מתחברים יחדיו. כי אף אם אנו שונים זה מזה, וכל אחד יש לו מהות ודעה בפני עצמו. הנה העובדה שאב והם אחד לכולנו. היא המחברת בינינו. כי זה כוח החיבור בין האחים, שכולם באו ממקור אחד. כך, כשהאם העליונה מתגלה עלינו, סוד השכינה, סוד הסוכה, הרי שממנה מתבטלת ההכרה שלנו שאנחנו אחים, כי המקור העליון של כולנו נוכח ומאיר, וממנה נעשית סגולת שלום ואחדות. נראה היא בכל העולמות, חודרת בנפשותנו, לחוש את המחנה המשותף ולא את המבדיל, את הלב האחד, ולא את הפינות המפרידות. זה סוד עולם התיקון, סוד אור היסוד המחבר בין כולם, סוד סוכת שלום. אז אנחנו נגיע עכשיו להתחלה שפתחנו. אנחנו פתחנו בפרשה שבפרשת נשא, שאנחנו עומדים עליה בפירושים האלה, וחיברנו גם את פנייה הסוכות, ובלי נדר נחבר עוד. אז יש לנו סוד ברכת כהנים, שוחחים בכנפיהם. הנה, בדברים אלו שרנו לאחר שפתחנו בראשונה בסוד ברכת כהנים, שהוא סוד נשיאת כפיים, או נשיאות כפיים. להיות בחינת שוחחים בכנפיהם על ישראל, וממש שורש עניין הברכה השלישית שהיא כנגד הסוכה, שהכהנים מברכים את ישראל וישם לך שלום, ונעשה ממש על ידי כנפיהם, ידיהם הפרוסות עלינו ומשוחחות עלינו, ועליהם מתגלית השכינה העליונה בסוד חמש אצבעות, שזה סוד מנצפח, בשפעת קודש שמאיר עלינו מציון ומחבר את ישראל להיות אחד.
לפני שנגיד גלרות הבחינות השונות שהבטחתי לכם שאני אביא לכם את, את, כל, ה, את כל הבחינות השונות. אני רוצה להביא כאן מה זה ברכת הכהנים. ברכת הכהנים כשורש הברכות. חז"ל לימדונו במסכת נידה, דף למד א', כי שלושה שותפים הם באדם. אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. אביו ואמו מעניקים לו את הגוף החומרי, והקדוש ברוך הוא מעניק לו נשמת חיים. גם בברכת כהנים יש שלושה שושבינים, משה, אהרון והקדוש ברוך הוא. משה רבנו מלמד את העם תורה ומצוות. אהרון הכהן מדריך את העם לחיי שלום. אהבה ואחווה ורעות. והקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל בקיום נצחי. אנחנו נתבונן קצת בפסוקים המהווים במבוא לברכת כהנים. יש לנו קצת זמן עד ערבית. השושבין הראשון פונה לשושבין השני. הקדוש ברוך הוא, השושבין הראשון, הוא פונה לשושבין השני שהוא משה רבנו, וידבר השם אל משה לאמור. השושבין השני שהוא משה צריך לפנות לשושבין השלישי שהוא אהרון הכהן, ובן בעזרא. חז"ל לימדונו במסכת נידה שיש שלושה שותפים באדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. אביו ואמו מעניקים לו את הגוף החומרי, הקדוש ברוך הוא מעמיק, הוא נותן לו, מעניק לו נשמת חיים. גם בברכת כהנים, אנחנו כהנים, אז יש גם כן שלושה שושבינים, משה, אהרון והקדוש ברוך הוא. משה רבנו מלמד את העם תורה ומצוות, כידוע מהר סיני וכולי, מלמד אותנו תורה ומצוות. אהרון הכהן הוא מדריך את העם לחיי שלום. אהרון הכהן היה רודף שלום, אוהב שלום, והיה עושה שלום בין איש לאשתו. ידוע לכם את זה. אהבה ואחווה. השושבין השלישי שהוא הקדוש ברוך הוא כאן, שאנחנו מכנים את זה ככה, הוא מברך את עם ישראל בקיום הנצחי. עכשיו אנחנו נתבונן בפסוקים המהווים מבוא לברכת כהנים. השושבין הראשון, שזה הקדוש ברוך הוא, פונה לשושבין השני שהוא משה רבנו, וידבר השם אל משה לאמור. דבר אל אהרון, כן? כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, כן? השושבין הראשון פונה לשושבין השני, וידבר השם אל משה לאמור. השושבין השני שהוא משה צריך לפנות השושבין השלישי שהוא אהרון, דבר אל בני ישראל ואל בניו לאמור. השושבין השלישי שהוא אהרון פונה לעם ישראל, כה תברכו את בני ישראל אמור להם. הברכה הראשונה היא הקיום הנצחי, זאת אומרת הקיום הנצחי, והיא באחריותו של הקדוש ברוך הוא. רק השם, שהוא נצחי יוכל להעניק נצחיות. מי יכול להעניק נצחיות? ושהוא נצחי. יברכך אדוני וישמרך. ההסבר המקובל הוא ברכה מצד אחד ושמירה עליה מן הצד השני.
בכדי שנכיר מהי הברכה ללא שמירה, נתבונן קצת בפרשת כי תבוא. זרע רב תוציא השדה ומעט תאסוף כי יחסלנו הרבה. זיתים יהיו לך בכל גבוליך ושמן לא תסוך כי ישל זיתך. אלה הם הקללות שישנם בפרשת כי תבוא, שאומרים חס ושלום לא ילכו בחוקות הקדוש ברוך הוא. כל זה מלמד אותנו כי לשמירה על הברכה נודעת חשיבות מכרעת. אך ההסבר העמוק יותר מלמד שהברכה עצמה מכילה בתוכה את השמירה. כלומר, באמצעות הברכה הפנימית השופעת והגורמת להתרבותו של עם ישראל, לא יוכלו אויביו לחלותו ומעשה אי שמירתו. על פי זה יש פירוש הפסוק כך, יברכה השם, ובעצם הברכה כלול בישמריך. הברכה השנייה מביאה הארת פנים, שמחה וריצוי. כאשר יש הארת פני השם, אנו זוכים גם לחנינה על אבונותינו. הברכה הזאת היא באחריותו של משה רבנו. משה, שהוא זכה לקרינה אלוהית שהייתה חופפת על פניו, הוא ידריך את העם בקיום התורה והמצוות, כדי שתמיד יהיה בקשר עם השם. קשר של שמחה וריצוי, לכן פירוש הפסוק השני יהיה כך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך. חלקה הראשון של הפסקה מכיל את חלקה השני, בין בדיבי הארת פני השם תופיע החנינה. הברכה השלישית היא ברכת השלום. היא באחריותה של אהרון הכהן. אהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. על פי המתווה שתבינו, כן, אמור חלקה הראשון של הפסקה הזאת להכיל בתוכה גם את חלקה השני. נבהר באופן כללי, אם כל אחד היה יודע את תפקידו ואת שליחותו בעולם, הייתה נעלמת הקנאה והשנאה והיה שורר שלום אמת. את התפקיד והשליחות אנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא, ששמו הגדול נקרא עלינו. הסבר יותר מפורט יתבהר עכשיו בהמשך. ברכת כהנים גוררת אחריה פסוק משלים, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. נכון? כוונת הפסוק המשלים היא שהכהנים ידריכו את עם ישראל לענות את שם השם על ראשם, ובכך יזכו לברכת השם. כך גם מברך משה את ישראל בסוף 40 שנה במדבר. מה אומר להם משה? וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך וירו ממך. וכך בדיוק מפריח הקדוש ברוך הוא לישראל מיד לאחר קבלת עשרת הדיברות. וכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. אמת? כלומר, בכל מקום על פני האדמה שיהיה בסיס ראוי והגון להזכרת שמי, שם אבוא אליך וברכתיך. באותו אופן בדיוק
כל אדם שילך בדרך השם ויהיה ראוי לשאת את שמי עליו, אבוא אליו ואברכהו. חז"ל במסכת ברכות הראו קושי בברכת כהנים, אבל גם הציגו את פתרונו. אם אתם זוכרים, אלה שלמדו במסכת ברכות, דרש רבי אבירא, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתוב בתורתך, השם לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ולא אתה נושא פנים לישראל, שנאמר, יישא אדוני פניו אליך. אמר להם, וכי לא יישא פנים לישראל? מה אני כתבתי להם בתורה? ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אליך. והם מדקדקים על עצמם עד כזית ועד כבצה. אחרה, מה הקושי שבפניו עמדו מלכי השרת, וכי אחד מצאנו שהקדוש ברוך הוא נושא פנים לישראל, כלומר, מעדיף אותם על פני אומות העולם. האם בגלל הפסוק יישא אדוני פניו אליך? בכלל לא ברור. אם הכוונה היא לנשיאת פנים או העדפה, היה צריך לומר, יישא אדוני פניו אליו, אבל לא פניך, לא אליך. כלומר, כאשר השופט מעדיף נידון דל על פני עשיר או להפך, פירושו שהוא נושא את פני הדל או העשיר, ולא את פניו שלו אל הדל או העשיר. הנה כך מצווה התורה. לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול. יש דוגמה נוספת. המלאך המציל את לוט נענה לבקשתו והוא מכריז, הנה נשאתי פניך גם לדבר הזה. שהוא ביקש ממנו, כלומר, המלאך נושא את פני לוט. השאלה הזאת נשאלת על ידי חכמי התוספות במסכת נידה. התוצאה היא שלכאורה אין כאן סתירה לפסוק אשר לא יישא פנים את פני הנידון ולא ייקח שוחד. כיצד, אם כן יתפרש הפסוק, יישא אדוני פניו אליך, נכון? כדי לפענח את כוונת התורה, נחפש ביטוי דומה בתנ״ך. לאחר חיפוש מדוקדק, התברר כי בכל התנ״ך כולו לא נמצא אלא פסוק אחד שיש בו ביטוי דומה. דהיינו, שהאדם נושא את פני עצמו אל זולתו. הפסוק הזה מופיע בספר שמואל, במלחמה הממושכת שהתנהלה בין צבאו של שאול לבין צבאו של דוד. שרי הצבאות היו אבנר בן ניר מצד שאול ויואב בן צרויה מצד דוד. עשהאל, אחיו של יואב, רודף אחרי אבנר בן ניר. אבנר מפנה את ראשו לאחור וקורא, ויוסף עוד אבנר לאמור אל עשהאל, סור לך מאחריי, למה הקקה ארצה? ואחס על פניי אל יואב אחיך. במילים אחרות, אבנר אומר אל עשהאל, אם אהרוג אותך, איך אפנה אל יואב אחיך בבקשה כלשהי? לפי זה יש לשאת פנים, פירושו לפנות אל, משום כך פירוש הפסוק, יישא אדוני פניו אליך, יהיה השם יפנה אליך בבקשה. מהי הבקשה? מתבונן בפסוק הסוגר את ברכת כהנים. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אמר לכם. תפקידם של הכהנים במשך כל השנה הוא ללמד את העם תורה ולהדרכם, לשאת עליהם את שם השם. הדברים האלה מפורשים בספר יחזקאל. ואת עמי יראו כי קודש לחול, בין קודש לחול ובין טמא לטהור. יודיעום. כאשר עם ישראל הולך בדרך השם ומקיים את מצוותיו וחוקותיו,
הרי הוא נושא עליו את שם השם. לכן שמו את שמי על בני ישראל. אין הכוונה רק לברכם בשם השם, אלא גם ובעיקר ללמדם לשאת עליהם את שם השם. שיהיו ראויים. זוהי בעצם תכלית הפנייה והבקשה של הקדוש ברוך הוא מישראל. ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. השם יפנה אליך ויבקש שתלך בדרך טובה וישרה בך, וכך תישא את שמו עליך. בזכות זה ישים לך שלום. על פי מה שבאנו למעלה, חלקה הראשון של כל פסקה בברכה מכיל בתוכה את חלקה השני. פירושו של דבר הוא, אם כל אחד ואחד מישראל יקבל עליו ללכת בשליחות השם אל היעד שהציב לו, ואנחנו גם יודעים שלכל אדם יש שליחות ייחודית, אין סיבה לקינה או לשנאה. כאשר שני אנשים מתחרים על משבצת אחת, אז רק צומחת קינה ושנאה. לעומת זאת, כאשר לכל אדם יש את המשבצת שלו, שורה שלום בין כולם. כל מנהל מפעל או מוסד, הוא יודע שאם תפקיד אחד מתבצע על ידי שני עובדים, זה מקור לצרות. צריך לחלק אותם. זה יעשה ככה, זה יעשה ככה. הגדרה מדויקת של התפקידים השונים היא מסייעת להשכנת שלום. נשוב ונסוטט ונצטט את לשון הגמרא במסכת ברכות. מה הרב אבירא אומר לנו? אמרו מלאכי אשר הייתי לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתוב בתורתך אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. הלוא אתה נושא פנים לישראל שנאמר יישא השם בניו אליך ויחונק. אמור להם, וכי לא יישא פנים לישראל, ככה הקדוש ברוך הוא משיב, שכתבתי להם בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, והם מדקדקים על עצמם, עד כזית ועד כבצה. מהי בדיוק הקובלנה? הקובלנה זה תלונה של מלכי השרת. מהי בדיוק? מה הם רצו להגיד פה? בכל התנאים שהשם הציב בפני בני אדם, שהוא הציב בפני בני אדם, עליהם לקיים תחילת חלקם, ורק אחרי כן השם מקיים את חלקו. ככה זה צריך להיות. ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ונפלו פניך? הלא אם תיטיב שה, ואם לא תיטיב, כן? פתח חטא הזאת. כלומר, קודם כל עליך, אתה להיטיב את דרכיך, ואז עשה ברצון את מתחתיך. כאן הקדוש ברוך הוא משיב לקין. גם כאן ראשית חובת ההוכחה חלה עליכם. אם תשמעו אל מצוותי, אעניק לכם גמול טוב. וככה דוגמאות רבות מאוד. על פי זה מלכי השרת שואלים בצדק, מדוע כאן בברכת כהנים לישראל, ראשית השם מברך את ישראל ומעניק להם כל טוב, ורק בסוף הוא מבקש בהם לשאת את שמו עליהם. האם אין בכך העדפת ישראל על פני אומות על כל האומות? כיצד זה יתשתף עם הפסוק אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד? משיב להם הקדוש ברוך הוא, אדרבה, אני נוהג בצדק רב, דיינו מידה כנגד מידה. הרי עם ישראל מקדים לברך ברכת המזון לפני שהוא חויב על ידי. אני מחויב רק אם אדם שבע מסעודתו, אני מחייב אם אדם רק שבע מסעודתו, בכל זאת בני ישראל מברכים אותי גם אם אכלו שיעורים זעומים, כזית וכבצה, נדע 28 גרם, 57 גרם. אז כשהם מברכים אותי עוד לפני שחייבתי אותם, כך אני מברך אותם לפני שהם ממלאים את חובתם או את חובם. בתורת הקבלה אנחנו מזהים ארבע עולמות. העולמות האלו הם ארבע מעגלים זה בתוך זה. המעגל החיצון הוא עולם העשייה, ובתוכו עולמות יצירה, בריאה ואצילות.
עולם האצילות הוא הפנימי מכולם. לאט לאט אני אביא אתכם לזה. ננסה לזהות את ארבעת העולמות הללו, או האלו בברכת כהנים. אבל עוד קודם לכן, נברר מה צריך הציבור לומר בתגובה לברכתם של הכהנים בתפילה. בזמן שהכהנים מברכים את העם, מה הם אומרים? אמר ביזלה, ברכו אדוני מלאכיו, גיבורי כוח עושה דברו. ככה אומר לנו במסכת סוטה. רבי זרע מפנה אותנו אל פרק ג' שבתהילים, אל פסוקיו האחרונים. נציג פסוק, פסוק מברכת כהנים, ואת המקביל לו בספר תהילים. יברכה השם לשמריך, ברכו אדוני מלאכיו גיבורי כוח ועושה דברו, לשמוע בכל דברו. זה המעגל הרחוק מאיתנו, זה כולל את כל הגלסקיות של הכוכבים האינסופיים הממלאות את כל חלל היקום. כולם שלוחים השם בעיצוב היקום. כל כוכב וכוכב שישנו שם אלפים ולרבבות, אבל כל אחד יש לו את התפקיד שלו. שניים, יעל השם בנה ויחב יחונקה, אומר, ברכו אדוני כל צבעיו, משרתיו עושה רצונו. כאן הכוונה היא לכוכבים שמסביבנו במערכת השמש, המהירים לכדור הארץ והקורנים אנרגיה שמגיעה אלינו. עשה אדוני פנה בלך וישם לך שלום, בתהילים מה אומר? ברכו אדוני כל מעשיו, בכל ממקומות ממשלתו. כאן אנחנו מתקרבים יותר ומגיעים לכדור הארץ על כל חלקיו. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, ברכי נפשי את אדוני. זה היד, נפשי ונשמתי והורגת, הרגה לברך את השם. גם ארבעת הפסקאות שבברכת כהנים משדרים את אותו שדר, יברכה השם, הכוונה לברכה חומרית וגשמית. יאר השם, אור פני השם, שהוא מעגל רוחני יותר. ישא השם, דביקות בשם השם הנישא על ידינו יותר קרבה לאלוהים. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, אני האלוהי הפנימי, הנקודה הקרובה ביותר לאלוהים. נתבונן במחנה ישראל במדבר, המרוכז סביב משכן אוהל מועד. המשכן במרכז, זהו המעגל הכי פנימי. שתיים, סביב המשכן, מי הם? בני לוי, המעגל הקרוב ביותר למשכן. מי היו? גרשון, קהת ומררי. השלישי, סביב בני לוי, מעגל שלישי של חמישה שבטים, יששכר, זבולון, אשר, אפרים וגד. עוד שבעה שבטים מהווים את המעגל הרביעי החיסון, יהודה, דן, נפתלי, בנימין, מנשה, שמעון וראובן. בכדי להבין את סדר מחנה ישראל סביב המשכן, נראה לנגד עינינו ארבעה משולשים בארבעה צדדי המשכן, כפי שמשתקף בתרשים המצורף. בכל משולש יש שלושה קודקודים, שבהם שלושה שבטים, שני קודקודים בבסיס המשולש, וקודקוד שלישי עליון, המעגל החיצון נוגע בשבעה שבטים, ובתוכו מעגל הנוגע בחמישה שבטים. התוצאה המתקבלת מן החוץ אל הפנים, היא הסדר של שבעה, חמישה, שלושה ואחד. אין כאן ספק, ברכת כהנים היא עם כל הברכות, והיא דוגמה לכולן. הרבה פירושים נאמרו, עוד חמש דקות ואני הרבה פירושים נאמרו לברכות כהנים, חלקם בהירו את שלושת הפסוקים ועוסקים בשלושה נושאים, בהם אנחנו מבקשים ברכה, אחרים בהירו את שלושת הברכות כברכות החלקים השונים שיש בתוך העם. האם בעזרת השם בשבוע הבא, אם תרצו, אנחנו נבהר
את ברכת הכהנים שעוסקת בברכה אחת, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל, ואנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא את הדברים שיכולים להגדיל את ברכת השם עלינו. אז זה אנחנו נגיד. עכשיו נגיד, הגענו לסיכום, נגיד את הסיכום, ובעזרת השם נתראה שבוע הבא. סיכום המעלות השונות. הנה נמצאו לעת עתה שבעה בחינות בסוכה. הראשונה היא עניין ההגנה בפני המזיקים, כמו המדרש המדבר על הענן המגן על ישראל בפני עמלק וכדומה. השנייה היא ההגנה בפני אור שמש העליון, אור קודשה בחור, להתאים את האור אלינו. ומה שראינו שהסוכה מגינה ביום בו יוציא השם חמה מנרתיקה, כדברי האריזה, שהסוכה היא בבחינת מסך האור העליון. הבחינה השלישית היא שהסוכה בעצמותה היא האור בסוד אור המקיף, ורמז במדרש חכמים בסוד סוכת אורו של לוויתן, שמאיר יותר מן השמש. והבחינה הרביעית היא סוד הסוכה, שהיא בבחינת גלות ומסכנות, שיוצאים ישראל מבתי קבע, ובכך מתחפרים עוונותיהם. והבחינה החמישית היא שהסוכה דווקא היא עניין כנסת ישראל, כמו בית המקדש והיכל, ומי שדר בה הוא הקדוש ברוך הוא בסוד כבב שבתוך סמכה, כמאמר חכמים שישראל עושים סוכה לשומר ששומר עליהם. הבחינה השישית היא סוד החופה בין קודשה ברוך הוא וכנסת ישראל, והבחינה השביעית היא סוד השלום, סוכת השלום. הנה כל הבחינות הללו נקורן בקודש בדרשות חכמים, כפי שבחסדי שמיים דייקנו מדברי חכמים במדרשים השונים. למעשה רואים אנחנו בחינות שונות בדברי חכמים עצמם, ואנו אלא מקלקטים כאמיר גורנה את אשר אמרו קדמוננו חכמנו זכרונם לברכה, בדברי קדושי עליון שבכל הדורות שבירו דברי חז"ל ברוח השם אשר דיבר בהם ובמילתו אשר שמה לשונם. השיטות השונות בזוהר הקדוש, הנה כשם שבמדרשי חז"ל רואים אנחנו בחינות שונות למהות הסוכה, הנה כן הדבר בדברי הזוהר הקדוש, שיש בו התייחסויות שונות ובחינות מתחלפות למהות הסוכה. וכבר כתב על זה רבנו הרמ"ק, חוטא הגן עלינו, וזה לשונו, סוכה, בסוכה רבו בו הפירושים להרשב"י עליו השלום. במקום אחד, ויש פירוש כי סוכה היא המלכות, היא נקראת גם כן סוכתה, ובמקום אחר, בתיקונים אחרת, כתוב קבע ואיסמך, שפירשו קבע שם הוויה ואיסמך שם עדנות, ושניהם יחד עולים סוכה. ואם היות שסכה חסר כתיב, על כן יש אם למקרא ויש אם למסורת, ובמקום אחר אמר כי סוכה היא הבינה המשחכת על הבנים. הנה אנחנו רואים שהרמ"ק מסייר לנו את המקורות השונים בדברי הזוהר הקדוש בביאור הסוכה, ומהם עולות בחינות רבות לסוכה. והנה נוסיף על דברי הרמ"ק בבחינות שהביא, שעוד מצינו בזוהר שהסוכה מגיעה עד הכתר בסוד שקשרה עד 20 אמה ולא פחות מעשרה טפחים בסוד המלכות, ונמצא שמושרשת ממש בכל הבחינות והמידות העליונות, ואף לאלה מהכתר, כמו שראינו בדברי המגיד מישרים. הנה באמת ביום גדול ניתן לראות הגבלה בין הבחינות שמובאים במדרשים ובין הבחינות המובאות בזוהר הקדוש, שכל בחינה המובאת במדרש מקבילה לבחינה המובאת בזוהר. בכללו של דבר, בחינות רבות יש לסוכה ומושרשות באורות רבים. הסיבה למהויות הרבות לסוכה היא טרם שנרחיב בעזרת השם בעניין זה, נציין את שורש העניין כפי שנראה לעניות דעתי, והיינו מפני מה הסוכה מושרשת בבחינות רבות ושונות, ומה זה שבוררו בה כל כך הרבה צדדים. הנה שורש העניין הוא במה שידוע, שבאמת הסוכה היא בבחינת המלכות בעצמותה, כדברי הנביא המכנה את השכינה בתואר סוכת דוד הנופלת, ובוודאי שבחינת דוד הוא על השכינה מדת המלכות, אלא שידוע שהמלכות הנה היא שייכת לבחינות רבות, שכן היא מושרשת מלעילה לעילה בסוד הכתר העליון, בחינת כתר מלכות, ואני ועין
שהן אחד מושרשות בבחינת הבינה, בסוד אלמה הילה, המקוון כנגד אלמה תתאה, סוד עולם הזה ועולם הבא, כפי שדיברנו במקומות רבים. וכן ידוע שהמלכות שייכת באחדות עם מור קודשה ברוך וסוד ייחוד קודשה ברוך הוא שכנתה. וכן ידוע שהמלכות היא סוד אור וסוד כלי, שבבחינתה היותה המידה האחרונה בעולם האצילות, הנה היא בבחינת כלי לקבל את האורות, וסוד כלי דלת לה מגרמה כלום. ומצד שני, הנה אין בבחינת שורשה העליון, שהיא נוצא למעלה, למעלה בסוד הכתר, שבפנימיותה שייכת לאלה, הרי שהיא סוד אור, וסוד אור, וכן מבחינת היותה ראש לכל העולמות לטאטה, שהיא משפיעה ומפרנסת לכל, הרי שהיא בסוד אור, אור ממש. ונמצאו בחינות רבות ועצומות למידת המלכות, שהיא שורש כל העולמות וכל המדרגות, והיא נמצא מושרשת בכל בחינות העולמות, בסוד הצמצום ולמטה ממש, בסוד מלכות אין סוף כנודע ואין כאן מקומו. נמצא שכל הבחינות המוחלפות שבסוכה, הנה נעוץ הדבר מפני שהסוכה היא בסוד המלכות, וממילא משפט המלכות הוא משפט הסוכה. וכל ריבוי הבחינות שבמלכות, הנה הם מופיעים ממש בבחינת הסוכה, לכן מוצאים אנו גוונים רבים וברורים מוחלפים בבחינת הסוכה, והדברים נכונים למבין. שבע ביטויים לסוכה בתנ״ך. עוד נציין שמצאינו שבע אופנים בביטוי השם סוכה, שכן מצאינו סוכה בו״ב, מצאינו סוכה בלי ו״ב, מצאינו סוכות ומצאינו סוכות עם ו״ב ובלי ו״ב, מצאינו סוכו ומצאינו שוחו, כמרו ביחמוס כגן שחו, שרומז למקדש המכונה סוכה, וכן מצאינו אומרו התמלא בשוכות אורו בשין, שרומז לסוכת אורו של לוויתן. אם כן סוכה, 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 סוכות, סוכו, שוחו ושקות, הרי כאן שבעה. ובוודאי שיש קשר בין שבעה הבחינות הללו, ובין שבעה הבחינות שראינו קודם, ואף שבע הבחינות שנראה בעזרת השם, במה שמובא בספרי הפנימיות. הנה צריכים אנו בחסדי שמיים לחבר את כל המהויות השונות שהובאו במדרשים, ובין המקורות שהובאו בזוהר הקדוש בדברי מהות הסוכה, ועימם את הביטויים השונים שמצאינו לסוכה בתנ״ך, שהכל אחד ממש כנודע, על ידי כך בחסדי שמיים נוכל לראות את הגוונים השונים של הסוכה, ואם ירצה השם באמצעות עניינים אלו, נוכל בחסדי שמיים וברחמים מרובים להבין יותר את ענייני מחלוקות חכמים בגמרא סביב הלכותיה של הסוכה, שבוודאי מושרשות המחלוקות בהבנות השונות של מהות הסוכה בעצמותה. מכל מקום עד כאן הגיעו דברינו לשבוע הזה, ואם ירצה השם נמשיך בדבר בשבוע הבא בלי נדר. ויהי רצון שנזכה שתאיר עלינו אור הסוכה וקדושתה בכל בחינותיה, ויבוא המשיח צדקנו בבניין בית חיינו במהרה בימינו, אמן ואמן.